ואמרנו שאנחנו יכולים לקחת אורביטלים אטומיים, סליחה, אורביטלים מולקולריים, ולייצג אותם כקומבינציות של אורביטלים אטומיים. זה אחד הייצוגים האפשריים, זה לא הייצוג היחיד, אנחנו יכולים לייצג אורביטלים מולקולריים באוסף של ייצוגים. בחרנו ככימאים לייצג את זה כקומבינציות של אורביטלות אטומיות, ועשינו את החיבורים הבאים, כאשר על המחשב החיבורים נעשים במקרה הזה של H2 פלוס בין כל האורביטלות שאנחנו שמים, שאנחנו מרשים להם להשתתף במשחק הזה על אטום A, וכל האורביטלות שאנחנו מרשים להשתתף בהם במשחק הזה של אטום B. זו מערכת כרגע הומונוקלארית, יש לנו H2, H2 פלוס, לכן יש אלקטרון אחד, לכן גם בגבול של בסיס שלם, הפתרון שלנו צריך להיות מדויק לבעיה הזאת. זו מערכת חד אלקטרונית, אין דחייה בין האלקטרונים. על הלוח חיברנו רק זוגות של אורביטלים שהם קרובים אחד לשני, דיברנו על החיבור של 1SA עם 1SB, אז הנה יש לי גרעין A עם אורביטל 1S אטומי עליו, וגרעין B עם אורביטל 1S אטומי עליו, והצגנו את האורביטל המולקולרית כסכום של שתיהן וכהפרש של שתיהן. שוב, אני יכול לחבר את 1SA עם 2SB, אבל הן רחוקות באנרגיה, ולכן אני לא עושה את זה. תכף נדבר על זה טיפונת יותר לעומק. האורביטל שנוצרה לה כאן, קראנו לה סיגמה G1S. סיגמה, כי יש לה סימטריה גלילית סביב ציר הקשר, מקביל לסימטריה הספרית S של אורביטל S סביב הגרעין. לכן S הפך להיות סיגמה במערכת המולקולרית. G זה גרדה, כי היא סימטרי תחת אינברסיה, ו-1S כי היא נוצרה מ-1S. יש לנו את הסיגמה U1S שהיא עם ההפרש, היא סיגמה כי עדיין יש לה סימטריה גלילית סביב ציר הקשר, היא אונגרדה כי היא אנטי-סימטרי תחת אינברסיה סביב ה-0, והיא נוצרה מ-1S. כשאני מחבר אורביטלי 2S, אני מקבל עוד שתי אורביטלות מסוג סיגמה. הפעם יש לי את הסיגמה גרדה הזאת מה-2S, והאונגרדה הזאת מה-2S עם ההפרש של שתיהן. אתם רואים שזאת היא אונגרדה וזאת היא גרדה, היא סימטרי תחת אינברסיה. ואנחנו רואים כאן את הצמתים שהופיעו באורביטלי 2S האטומיים, משתקפים גם פה בקומבינציה הלינארית לתת את האורביטל המולקולרי. אחר כך אמרנו, בואו נסתכל מה קורה אם אני מערבב 2P. אנחנו הרי התחלנו לערבב אורביטלים מסדר גבוה יותר, מכיוון שראינו שבשביל להוריד את האנרגיה של האורביטלים הנמוכים למטה, לאנרגיה האמיתית, ושוב, כאן בגבול של בסיס שלם, הפתרון הוא מדויק, אנחנו צריכים להוסיף עוד פונקציית בסיס לפונקציית הווריאציה שלנו. לכן מה שאנחנו עושים, אנחנו מוסיפים עוד אורביטלים אטומיים בהצגה שלנו, במקרה הזה את 2PX ו-2PY, כאשר ציר ה-Z זה ציר הקשר שלנו, בחרנו אותו, אז שתי אלה ניצבות לציר הקשר. כשאנחנו מחברים את PX או את PY עם סימן זהה, אנחנו מקבלים אורביטלה מסוג פאי, אתם רואים שיש לה מישור צומת שמכיל את ציר הקשר, אתם רואים את זה, ואנחנו מקבלים פלוס עם פלוס פה נותן לי פלוס, ומינוס עם מינוס פה נותן לי מינוס, וזה האורביטל שאני מקבל כאשר הסימן פלוס והמינוס זה פשוט הסימן של פונקציית הגל, האורביטל המולקולרית שם, חיובית מעל הקשר ושלילית מתחת לקשר. אני גם יכול לקחת את הקומבינציה, כאן היה צריך להיות לי אני מניח מינוס, את הקומבינציה השלילית עם מינוס פה. כשאני לוקח את הקומבינציה השלילית, אני בעצם מחבר את האורביטל PZ על אטום אחד עם מינוס PZ של האטום השני, אז החלפתי כאן את הסימנים, ואז אתם רואים שאני עדיין מקבל מישור צומת על ציר הקשר, רק שעכשיו הסימנים פה התחלפו. ואז אני יכול לקחת גם שתי אורביטלות מסוג PZ, כלומר כאלה שהולכות ראש בראש על ציר הקשר. מסתבר שכאשר אני עושה את החשבון הווריאציוני, האורביטל המולקולרית שיוצאת מהחיסור שלהם היא נמוכה מהאנרגיה מהאורביטל הפאי G2P. למה זו פאי? זו פאי בגלל שיש לה כאן מישור צומת עם ציר הקשר, שמכיל את ציר הקשר. היא גרדה, כי אתם רואים כשאני עושה אינברסיה אז הסימן נשאר אותו סימן, והיא נוצרה מ-2P. האורביטלה שנוצרת מהחיבור החזיתי של שתי החיסור, סליחה, החזיתי של שתי ה-PZ'ים, אתם רואים, זה חיסור חזיתי. אני מחבר את PZ הזאת, שהיא פלוס כאן ומינוס כאן, עם ההופכית שלה, פלוס כאן ומינוס כאן.
היא יוצאת יותר נמוכה באנרגיה כשעושים את החשבון האנרגטי המלא, כן, עושים את הווריאציה המלאה למערכת, מאשר פאי ג'י 2 פי, והיא נראית ככה, היא פלוס באמצע, והיא מינוס בצדדים, היא עדיין מכילה סימטריה גלילית סביב ציר הקשר, ולכן למרות שהיא נוצרה מאורביטל AP, היא אורביטלה מסוג סיגמה. אוקיי? ויש לנו את החיבור, זה לא הספקנו לעשות בפעם שעברה של שני אורביטלות כאלה, שזה אומר לחבר אותם ראש לזנב כאן, אוקיי? מינוס פלוס ועוד פעם מינוס פלוס. מן הסתם ייווצר לי מישור צומת פה בגלל ההתהפכות ההורסת בין הפלוס פה והמינוס פה, בין הסימנים, אז יש לי מישור צומת כאן על ציר הקשר. זה עדיין אורביטל מסוג סיגמה, אני מסתכל פה על הציור המאוד מאוד סכמטי הזה, הוא טיפונת פחות סכמטי בדפים, עדיין יש לו סימטריה גלילית סביב ציר הקשר, לכן זה עדיין סיגמה, היא גרדה, היא גרדה? דעתי היא אונגרדה, סליחה, היא אונגרדה, כי המינוס הזה הופך לפלוס הזה, והמינוס הזה לפלוס הזה, אז היא אונגרדה והיא נוצרה מ-2P, עוד שנייה אחת, וככה אני יכול ללכת ולהוסיף עוד ועוד ציורים אורביטליים כאלה שמחברים אורביטלות על שני האטומים שלי, זה עדיין מולקולה דו-אטומית, לאורביטלים מולקולריים. כן. למה השני מלמעלה זה? זה? זה גרדה, כי כשאני משקף סביב המרכז, הפלוס פה משתקף לפלוס פה, והמינוס פה למינוס פה. זה לא שיקוף, זה אינברסיה. זה סביב ה-0, 0, 0. זה שיקוף ש-x, y, z הופך להיות מינוס x, מינוס y, מינוס z. וזה משמר את הסימן. כן? לא, אנחנו נראה היום שאנחנו יכולים לעשות הרבה חיבורים סביבים. כאן אני מראה לחלק, אני מראה לחלק החשוב. יפה, אנחנו יכולים לעשות אנליזה שזאת תהיה אורביטל הקושרת, וזו אנטי-קושרת וקושרת ואנטי-קושרת, איפה שההסתברות למצוא את האלקטרונים מבין הגרעינים, ככה האורביטל תהיה קושרת, איפה שיש לי צומת בין הגרעינים ויש לי depletion, כן, ירידה של צפיפות האלקטרונים בין הגרעינים, מן הסתם זה כבר יהיה אנטי-קושר, כי הגרעינים הם אלה שמחזיקים את המערכת ביחד, אז זה יהיה קושר, וזה קושר, וזה אנטי-קושר, וזה אנטי-קושר, אז אתם רואים איך זה עובד. במקרה הזה של האורביטלים 2PXY, הניוון הוא כאן מרובע, כי יש לי, סליחה, הניוון כאן כפול לשתי האורביטלות האלה, מכיוון שאני יכול לחבר את X עם X ואת Y עם Y. אוקיי? אז יש לי לכל אחד כזה, ומכיוון שהן סימטריות לחלוטין, רק מכוונות שונה במרחב, אז לכל אחד כזה יש לי שתי אורביטלות, אז יש לי שם ניוון כפול. סליחה? כן, כשאני מחבר את 2PX ו-2PY, אז אם פה זה אטום אחד ופה זה אטום שני, אז יש לי את, וזה ציר Z, אז יש לי את PX שהולך עם PX, אבל גם PY עם PY. אז יש לי שני אורביטלים מהסוג הזה ושני אורביטלים מהסוג הזה. אז הניוון שם הוא כפול, פעם אחת ל-PX עם PX ופעם אחת ל-PY עם PY. אוקיי? אני לא מערבב אורביטלים שהחפיפה ביניהם מתאפסת, כן? אם אני ארבב אורביטל מסוג נניח 2S או 1S שכולו חיובי, עם אורביטל מסוג P שהוא פה פלוס ופה מינוס, אז אתם רואים שכשאני חופף ביניהם, בוא נחפוף רגע ביניהם, כשאני חופף ביניהם, אז יש לי התהפכות הורסת, כן? אז הנה 1S שהוא כולו חיובי, ועכשיו אני שם עליו אורביטל כזה. אז הוא פה פלוס ופה מינוס. אז כל החפיפה פה שהיא עם סימן שלילי, מיד מתבטלת משיקולי סימטריה עם החפיפה פה שהיא סימן חיובי. אז ההתהפכות היא סך הכל הורסת, ואני לא מקבל ביניהם חפיפה בסך הכל. אם אני אקח את אורביטל PX כזה עם PY שהוא בדיוק ניצב לו, כן, וכאן הוא פלוס ומינוס וכאן הוא פלוס והוא בדיוק ניצב לו, כן? אז גם ביניהם החפיפה היא בדיוק הורסת, כי כל מה שכשאני אשים אותם אחד על השני, הפלוס שיעשה חפיפה עם החלק פלוס פה, יתבטל. הם ניצבים לגמרי, כן. הם ניצבים לגמרי והם נותנים חפיפה הורסת, כי תסתכל, אני אשים את זה עליו כאן, כן? בוא נשים את זה בצורה קצת מוגזמת, כן? אז מה שיהיה לי פה חפיפה, יתבטל עם המינוס שבצד הזה. בגלל הסימן. הסימן הזה הוא פלוס כאן, הוא מוכפל פה עם פלוס, והוא מוכפל פה עם מינוס, וזה סימטרי לחלוטין. זה לא משנה שהם בצירים שונים, עדיין נניח שהם יושבים ככה, אוקיי? אז זה מתואר על ידי איזשהו בלאב, כן? והבלאב הזה יש לו חדירה לפה, כן? זה פונקציה שדורכת אקספוננציאלי. רק שהחלק שלו שחופף את החלק החיובי של האורביטל הזה מתבטל עם החלק שלו שחופף את האורביטל השלילי. סליחה? שהרוב
תהיה חפיפה, אבל מה שחופף מימין עם סימן פלוס יחפוף משמאל עם סימן מינוס. והחיבור שלהם הוא אפס, כי זה סימטרי לחלוטין. אז סך כל החפיפה כשאני חשב את האינטגרל הזה יתאפס. אוקיי? ולכן אני מחבר את x עם x ואת y עם y ולא את x עם y שהם ניצבים. אוקיי? וכדומה. בסדר. אז זה, כל זה דיברנו בשיעור הקודם. ומה שציירתי פה זה בעצם איזוסרפיסס כאלה, כלומר משטחים שווי הסתברות, איזופלטות כאלה. כלומר, על כל משטח כזה הסתברות, כמובן זה מאוד מאוד סכמטי, אבל הסתברות למצוא את האלקטרוני זהה. אוקיי, ככל שאנחנו נוסיף יותר אורביטלים אטומיים לבסיס שלנו שמייצג את האורביטל המולקולרית, ככה האנרגיה של מצב היסוד תלך ותרד, ואנחנו נתקרב לערך האמיתי, במקרה הזה אפילו בצורה מדויקת, בגבול של בסיס שלם. מכיוון שיש לי כאן רק אלקטרון אחד, האלקטרון הזה יאכלס את האורביטל הזאת, הנמוכה ביותר, את הסיגמה G1S, וזו גם תהיה האנרגיה האלקטרונית הכללית של המערכת, האנרגיה של האלקטרון הזה כמובן. ועכשיו אנחנו יכולים ללכת ולצייר פה דיאגרמה של רמות. מה הבעיה? אתן תוהות מה הקשר בין הציורים שלי במחברת לפה? איפה אתן מתבלבלות? מה הבעיה? כתוב בסדר? אוקיי. אז אני יכול עכשיו ללכת ולרשום דיאגרמה של רמות לאורביטלים האלה שציירתי. אז עכשיו אני שם פה את ציר האנרגיה, ואני עושה את זה בדרך המקובלת, שבה אני שם את האנרגיה של אורביטל 1s מצד אחד, האנרגיה של האורביטל 1s על האטום השני מהצד השני, ואני מסמן פה את האנרגיה כאן של סיגמה G1S. הנה הוא, זה הכי נמוך שם באנרגיה. ויש לי את האנרגיה של האורביטל שיצרתי המולקולרי, סיגמה U1S, שיושב כאן למעלה. האורביטל הזה הוא אנטי-קושר. אתם רואים שהאנרגיה שלו עולה מעל האנרגיות של ה-1SA'ים. עכשיו, האנרגיה המדויקת, אני צריך לחשב אותה מתוך עקרון הווריאציה. אני צריך לפתור את הדטרמיננטה הסקולרית, שוות לאפס, קבל את האנרגיות כמו שעשינו בבסיס המינימלי. כאן אני רק מצייר את זה בצורה סכמטית. האנרגיה עולה מעל האנרגיה של המצבים 1SA ו-1SB, ולכן זה אנטי-קושר. אם זה היה בדיוק באותה אנרגיה, זה היה לא קושר, ואם זה מתחת, אז זה קושר. אז במקרה הזה זה קושר. אני יכול לעורר אותו לשם, כן. ואז הקשר עלול להישבר. אחר כך יש לי את האורביטלים הללו שנוצרים מ-2S, ושוב, כשאני עושה את זה על המחשב, אני מחבר את כולם עם כולם. המחשב כבר מחליט מי יתחבר למי באיזה coefficients ובאיזה הסתברויות. אבל כאן אני עושה את זה בצורה סכמטית, ויש לי את סיגמה G2S פה, ויש לי גם את האורביטל האנטי-קושר, סיגמה U2S, שיושב לו כאן. ולבסוף, אני רושם את שלושת הפיים שלי, אז יש לי את, זה יהיה 2P של A'ים, ו-2P של ה-B'ים, ויש את ה-X וה-Y וה-Z, והם יוצרים ככה. אז יש לי את האורביטל הזה בניוון כפול, האורביטל הנמוך יותר, אז אני מצייר אותו ככה. יש לו ניוון כפול, ויש לי פה את פאי U שנוצר מ-2PX, ופאי U שנוצר מ-2PY. זה שתי אלה. אוקיי? מעליהם יושב האורביטל סיגמה G2P, ולא סתם 2P, אלא זה שנוצר מה-Z עם ראש בראש, נכון? לא נראית מרוצה? אוקיי? מעליהם יש לי את שתי אלה עם הניוון הכפול שלהם, פאי G2PX ופאי G2PY, ולבסוף הכי למעלה יושב לי האורביטל סיגמה U2PZ. עכשיו, אחרי שציירתי את כל הדיאגרמות של האורביטלות המולקולריות, מה שנשאר לי לעשות זה לאכלס את האלקטרונים שלי, ובמערכת הזאת יש לי רק אלקטרון אחד, ואני מייחס אותו פה למטה במצב היסוד. אוקיי?
אז ככה בניתי את דיאגרמת הרמות המולקולריות שלי מתוך הקומבינציות האלה של האורביטלות האטומיות. אז יש שלושה קריטריונים שאני משתמש בהם לבניית ה-LCOMO. ה-LCAO, Linear Combination of Atomic Orbitals, לתת לי מולקולר אורביטלס. מה הבעיה? חם פה, כן. קודם כל אני צריך שתהיה לי סימטריה מתאימה של האורביטלים האטומיים. אני צריך שלאורביטלים האטומיים שלי תהיה סימטריה מתאימה כדי לחבר אותם אחד לשני. אם הסימטריה שלהם לא מתאימה והחפיפה ביניהם מתאפסת, אין לי טעם לחבר אותם, ולכן כפי שאמרתי, אני לא מערבב נניח 1s עם 2p כזה שנותן לי התאבכות הורסת. הם יכולים לחפוף, אבל החפיפה היא אפס. זה לא אומר שהאיבר שלהם סביב המילטוניאן מתאפס, אבל זה אומר שהתרומה תהיה קטנה. אוקיי? אז אני מערבב אורביטלים עם סימטריה מתאימה. בגלל זה אני גם לא מערבב אורביטלים ניצבים שמתאפסים כמו PX ו-PY. אוקיי? כפי שכבר אמרנו. שתיים, אני דורש, וזה קשור לסימטריה הזאת, אני מבקש חפיפה משמעותית בין האורביטלים האטומיים. אני רוצה שהחפיפה בין האורביטלים האטומיים שאני מערבב תהיה חפיפה משמעותית, אחרת אין לי טעם לערבב אותם, כי התרומה שלהם לפונקציית הגל הכללית של הערבוב הזה תהיה תרומה לא חשובה, שלא תתרום ליצירת קשר. כלומר, סליחה, אם יש לי אורביטל 1s שהוא מאוד מאוד קטן וקרוב לגרעין, ואורביטל 3P שהוא מאוד מאוד גדול ורחוק מהגרעין, אז אין לי טעם לערבב ביניהם, אוקיי? שהמרחק הממוצע של האלקטרון הוא רחוק הרבה יותר מהגרעין, אין לי טעם לערבב ביניהם, אוקיי? הם רחוקים מבחינת חפיפה, הם גם רחוקים אנרגטית. אז אני רוצה שהאנרגיה של האורביטלים תהיה דומה, אנחנו נראה את זה שוב לקראת סוף השיעור היום. ולכן אני מערבב 1s עם 1s ו-2s עם 2s ולא 1s עם 3s לדוגמה, שהוא רחוק מאוד ממנו באנרגיה. אז אני אערבב, או התרומה המשמעותית של הערבוב תהיה של אורביטלים בעלי אנרגיה, אורביטלים אטומיים בעלי אנרגיה דומה. אם אני אתעקש לערבב אורביטלים שהאנרגיה שלהם שונה, אז מכל נניח 1s ו-4s. נניח שאני מתעקש לערבב אותם, אז מהחיבור ומהחיסור שלהם אני אקבל שתי אורביטלות מולקולריות. האחד תהיה, האורביטליות יהיו C1 כפול 1S ועוד C2 כפול 4S, כן? אז מה שיצא לי בערבוב זה שבאחד מהם המקדם של אחד יהיה כמעט 1 ושל השני 0, ובקומבינציה השנייה המקדם של השני יהיה כמעט 1 ושל הראשון 0. כלומר, האורביטליות המולקולריות יראו מאוד מאוד דומות לאורביטליות האטומיות, ולא עשיתי כלום בזה שערבבתי אותם. זה לא תורם ליצירת הקשר. אוקיי? ולכן אני לא מערבב אותם. אוקיי. אני שומע רחשים, חוסר ביטחון כזה. הכל בסדר? כן, ודאי. כן. האנרגיה של האנטי קושרת היא יותר גבוהה, כי ככל שהאנרגיה נמוכה יותר, יציבה יותר. נכון, כי פה הצפיפות של אלקטרונים, באורביטל הזה, הצפיפות של אלקטרונים סביב הגרעין, אוקיי, היא יותר גבוהה, בין הגרעינים, סליחה, יותר גבוהה מאשר פה באורביטל הזה. זאת אומרת שזאת היא האורביטל האנטי קושרת, כי היא יותר גבוהה. אוקיי. יש קשר בין הכל והכל, כי אני פותר את הבעיה, אבל כשאני פותר את זה, הקשר הוא כזה שפה ופה ופה הצפיפויות של האלקטרונים גבוהות יותר במרכז הקשר, וכאן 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 הן נמוכות יותר. Okay? אם אני אעורר אותו לפה, הוא יהיה אנטי-קושר, אם אני אעורר אותו לפה, אז יהיה מינימום, כאן אני מצייר נקודה אחת, כן? אבל אם אני אצייר את כל משטח הפוטנציאל כפונקציה של המרחק בין הגרעינים, פה אני אקבל מינימום ופה לא. Okay? כלומר, כאן אני אקבל כזה דורך, וכאן אני אקבל כזה.
אוקיי. אם אני ארצה עכשיו לעשות את אותו הטיפול למולקולה H2, מה אני אצטרך לעשות אחרי כל העבודה הקשה? לאכלס עוד אלקטרון פה. האנרגיה של האורביטלים תהיה שונה. זה לא תהיה אותה אנרגיה של המערכת H2 פלוס כמובן, מכיוון שאני מוסיף עוד אלקטרון למערכת, אז האורביטלים משתנים בתהליך של הווריאציה, אוקיי? אבל בסופו של יום תהיה לי דיאגרמת רמות דומה לזו בצורה איכותית, ואני צריך לאכלס עוד אלקטרון פה למטה. אנחנו נעשה את זה עוד רגע. אם עכשיו יהיו לי מערכת של מולקולות דו-אטומיות, אבל לא הומונוקלאריות, אלא הטרונוקלאריות, כמו המולקולה CO לדוגמה, מה יהיה ההבדל בין הדיאגרמה, נניח, של H2 פלוס לדיאגרמה של CO, ההבדל האיכותי? תחשבו. לחשוב, לא לעשות לי לא אמור. נכון, האנרגיה של 1S-A ו-1S-B, ה-1S של הפחמן וה-1S של החמצן, זה לא אותו 1S, אוקיי? אפילו אם אני מסתכל על פחמן חד אלקטרוני וחמצן, אטום חמצן חד אלקטרוני, ה-1S-ים שלהם שונים כי ה-Z שלהם שונה, ולכן הגובה של האורביטלים יהיה שונה, ואני אצטרך לערבב את זה בהתאם לגובה של האורביטלים הנכון. אז אנחנו נעשה את זה בהמשך השיעור גם כן. אבל הלוגיקה הבסיסית היא אותה לוגיקה של איך אני בונה את הרמות השונות. אני רוצה להזכיר לכם שברגע שאני עובר מתמונה של של אלקטרון אחד לתמונה של יותר מאלקטרון אחד, התמונה היא כבר לא מדויקת, היא כבר מקורבת, ואני מזניח את האינטראקציה בין האלקטרונים בפונקציית הגל. כלומר, אני מזניח את הקורלציה. אוקיי? חשוב מאוד לזכור את זה. כאן ב-H2 פלוס זו תמונה מדויקת כשהבסיס שלי הולך לאינסוף. במערכת הכללית זו תמונה איכותית שנותנת לי הרבה מאוד אינטואיציה כימית, אבל היא מקורבת. אוקיי, אז זו הלוגיקה הבסיסית של איך אנחנו ב-LCAOMO, ב-Linear Combination של Atomic Orbitals, לתת מולקולר אורביטלס, יוצרים קשר כימי. אז בואו נלך למולקולות קצת יותר מתקדמות, ונעבור למולקולה הלא מיוננת, למולקולת ה-H2. לבעיה הזאת, גם כשאני עובד בקירוב בון אופנהיימר, כבר אין פתרון אנליטי מדויק. ואתם מכירים את המשחק כאן כבר, יש לי אטום A ויש לי אטום B, והם קפואים בבון אופנהיימר, ויש לי אלקטרון אחד ויש לי אלקטרון שני. וכל אחד מהם נמשך אל הגרעין, והגרעינים דוחים אחד את השני, והם דוחים אחד את השני. אז יש לי כאן משחק מאוד מורכב, ואני יכול עכשיו לרשום את ההמילטוניאן של הבעיה. מה הבעיה? את כועסת עליי? את כועסת על הדלטון? אז יש לי בהמילטוניאן את האנרגיה הקינטית של האלקטרון הראשון, וזה בבורן אופנהיימר, אז הגרעינים קפואים, ואת האנרגיה הקינטית של האלקטרון השני. מה עוד יש לי בהמילטוניאן? נכון, את המשיכה לגרעין ואת המשיכה לגרעין השני ואת המשיכה של האלקטרון השני לגרעין הראשון ואת המשיכה של האלקטרון השני לגרעין השני ואת הדחייה בין האלקטרונים ואת הדחייה בין הגרעינים. הנה המילטוניאן הנחמד שלנו, אז אתם רואים? שני גרעינים, שני אלקטרונים, בורן אופנהיימר, וזה כבר מתחיל להיות מטריד. ואני יכול עכשיו לרשום את המילטוניאן הזה בצורה קצת אחרת, שתשרת את האינטרסים שלי. אני רושם את זה בצורה הזו. אני מקבץ פה את האנרגיה הקינטית של אלקטרון אחד, את המשיכה שלו לגרעין, ואת המשיכה שלו לגרעין השני. אני מקבץ פה, ואני הולך לעשות עוד איזה טריק אחד קטן. אני הולך להוסיף פה את הדחייה בין הגרעינים, ואני עכשיו שם בסוגריים השניים את האנרגיה הקינטית של האלקטרון השני, ואת המשיכה של האלקטרון השני לגרעין A, ואת המשיכה של האלקטרון השני לגרעין B,
ואני מוסיף פה עוד פעם את הדחייה בין הגרעינים. ועכשיו אני צריך להוסיף לשניהם את הדחייה בין האלקטרונים, ואני צריך להחסיר עכשיו פעם אחת את הדחייה בין הגרעינים, כי הוספתי אותה פה פעמיים, אז אני מחסיר אותה פעם אחת פה, כי בסופו של יום היא נמצאת לי פה רק פעם אחת. אוקיי? כולם מסכימים איתי שהשורות האלה זהות? יפה. ועכשיו כשאני מסתכל על השורה הזו, על מה שנמצא בסוגריים הראשונים, אני מזהה שיש לי מה? זה המילטוניאן של איזה מערכת? זה המילטוניאן של H2 פלוס. יש לי את האנרגיה הקינטית של אלקטרון אחד, ויש לי את המשיכה של שני הגרעינים והדחייה בין הגרעינים. כלומר, זו המערכת שטיפלנו בה לפני רגע. ומה יש לי בסוגריים השניים? אותו דבר H2 פלוס. האיבר הזה זה איבר קבוע, אז לא אכפת לי שהוא יושב כאן, כי קבוע לא משפיע לי על האנרגיה של המערכת, אלא רק מבסט לי את האפס שלה, אז אני תמיד יכול להתעלם ממנו ולהוסיף אותו בסוף, אם נורא בא לי את האנרגיה ביחס לאפס. ויש לי את הדחייה בין האלקטרון. אז מה שאני עושה עכשיו כרגיל, אני לגמרי מתעלם מהאיבר שאני לא יודע לטפל בו, שזה האיבר הדחייה בין האלקטרונים, ואני אומר, בוא נשכח ממנו. אם אני שוכח ממנו, אז המילטוניאן שלי עכשיו הוא המילטוניאן פריק. אני שוכח גם מהקבוע, כי הוא בסך הכל קבוע והוא לא מפריע לי, ואני מקבל המילטוניאן שפריק שני המילטוניאנים זהים, כל אחד מהם מתאר מערכת H2 פלוס שכבר טיפלנו בה. אז אם המילטוניאן פריק, אז פונקציית הגל שלי היא מכפלה. אז בואו נעשה רגע הקבלה בין זה למה שעשינו בעבר במקרה האטומי. אז זה במקרה המולקולרי. ובואו נסתכל מה עשינו עבור אטום ההליום, שזה אטום. באטום ההליום רשמנו את המילטוניאן שלנו, זה מה שעשינו בעבר, כי מינוס H בר בריבוע חלקי 2ME הלפלסיאן של אלקטרון אחד, כלומר האנרגיה הקינטית של אלקטרון אחד והמשיכה שלו לגרעין, ועוד מינוס H בר בריבוע חלקי 2ME הלפלסיאן של אלקטרון 2 מינוס המשיכה שלו לגרעין, והיה לי פלוס E בריבוע חלקי R1-2 שהעפתי, ואמרתי שכשאני מעיף אותו, אז הפסאי 1-2 המרחבי שלי מסדר 0 היה בסך הכל המכפלה. זיהיתי שזה אטום מימן או דמוי מימן, וזה אטום דמוי מימן, ואם זה דמוי מימן וזה דמוי מימן, אז סך הכל חסר פה Z שווה 2, נכון? כלומר, זה צריך להיות פה עם Z שווה 2. אז אם זה דמוי מימן וזה דמוי מימן, אז בסך הכל הפונקציה שלי נראית כמו מכפלה של 1S של 1 כפול 1S של 2, החלק המרחבי שלה. אני מזכיר לכם, אני עוד צריך להוסיף פה חלק ספיני, והחלק הספיני, איזה הוא חייב להיות? סינגלט או טריפלט? סינגלט, הוא חייב להיות סינגלט, מכיוון שהפונקציה המרחבית כאן היא סימטרית להחלפת אלקטרונים, אז אני חייב פונקציה אסימטרית להחלפת אלקטרונים. רגע, דמוי. מצוין. ולכן, אם אני חוזר עכשיו, זה מה שעשינו בעבר לאטום ההליום, אם אני חוזר למולקולה שלי, המילטוניאן שלי עכשיו בהזנחת האינטראקציה הוא בסך הכל סכום של שני המילטוניאנים של מערכת H2 פלוס, עד כדי הקבוע הזה, ולכן את הפונקציה האפסית שלי, פסאי 1-2 מרחבי אפסי שלי, אני אקח כמכפלה. מכפלה של מה? שתי פונקציות שמתאימות למי? ל-H2 פלוס. מי הם הפונקציות מצב היסוד שמתאימות ל-H2 פלוס? סיגמא G1S. אז אתם שמים לב שאת התפקיד של האורביטלים האטומיים במערכת האטומית מחליפות
האורביטלות המולקולריות במערכת המולקולרית. זה הכל. כמובן, אני צריך עוד להכפיל את זה בפונקציית ספין, שתהיה ה... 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 סינגלט, כי זה סימטרי להחלפת אלקטרונים. לא, כי זה, אם אני אחליף את הסימנים 1 ו-2, זו אותה פונקציה בדיוק, כן? אז זה סימטרי להחלפת אלקטרון 1 עם אלקטרון 2, ולכן פונקציית הספין צריכה להיות אנטי-סימטרית, ופונקציית הספין הדו-אלקטרונית האנטי-סימטרית היא הסינגלט. תודה על שיתוף הפעולה. אז אתם רואים פה שמה שהיה לי באטומים בפונקציה הרב-אלקטרונית היו לי מכפלה של אורביטלות אטומיות, פה במערכת המולקולרית הפונקציה הרב-אלקטרונית היא מכפלה של אורביטלות מולקולריות. אני חוזר על זה, תקשיבו טוב, כי אם את זה תבינו, אז תבינו את האסנס, את התמצית של כל מה שאנחנו עושים מעכשיו והלאה. במערכת האטומית, כשעברתי ממערכת חד-אלקטרונית למערכת רב-אלקטרונית, רשמתי, במקרה הזה דו-אלקטרונית, רשמתי את פונקציית הגל שלי כמכפלה של שתי אורביטלות אטומיות, המרחבית. אותו דבר במערכת המולקולרית. במערכת המולקולרית, כשעברתי ממערכת H2 פלוס למערכת H2, אני רושם את פונקציית הגל הדו-אלקטרונית שלי כמכפלה, מקורבת עכשיו, כמכפלה של שתי אורביטלות, מולקולריות הפעם. אני בחרתי לכתוב את האורביטלות המולקולריות כקומבינציה של של אורביטלות אטומיות, כן? 1SA ועוד 1SB. זה בחירה שלי, אבל זה בחירה מתמטית שיכולתי להימנע ממנה. אני יכול לכתוב את אלה באיזה צורה שאני רוצה. אבל אני עובר ממכפלה של אורביטלים אטומיים במערכת האטומית הרב-אלקטרונית למכפלה של אורביטלות מולקולריות במערכת המולקולרית הרב-אלקטרונית. תשימו לב בין המערכת האטומית למערכת המולקולרית מה קרה, ומה קורה בין מערכת חד-אלקטרונית למערכת, במקרה הזה דו-אלקטרונית או באופן כללי רב-אלקטרונית. זה מה שאתם צריכים להבין. אם את זה אתם מבינים, אז אתם מבינים את התמצית של מה שאנחנו עושים פה. חשוב להבין שזה מקורב, זו פונקציית וריאציה, שאני צריך לחשב את האנרגיה לפיה וכדומה. את נראית לי כועסת היום. שזה טוב, זה מה שאת מרוכזת. אני דיברתי על... רגע, דניאל. אבל אני שמח שאת איתנו גם, זה חשוב. את נראית לי שמחה בגלל זה. אז מה... בסדר, הרעיון בסדר? צריך להבחין. יש לי פונקציות חד-אלקטרוניות ורב-אלקטרוניות, יש לי פונקציות אטומיות ופונקציות מולקולריות. חד-אלקטרוני זה פשוט, זה אורביטלים בכולם. במערכת האטומית זה אורביטלים האטומיים, במערכת המולקולרית זה אורביטלים המולקולריים. אז מה שהיה לי במערכת האטומית 1s, 2s וכדומה, התחלף פה בסיגמות ובפיים האלה. כשאני עובר לרב אלקטרוני, אני רשמתי פונקציה מקורבת עכשיו במערכת האטומית, שהייתה מכפלה של שתי פונקציות אטומיות, כן? כשאני עובר למערכת הרב אלקטרונית המולקולרית, אז מצב היסוד שלי המקורב הוא מכפלה של שתי אורביטלות מולקולריות. בחרתי, כאן זה הסיבוך התפיסתי, בחרתי כל אחת מהן לרשום כקומבינציה של אטומיות. אבל זה בחירה, אני לא חייב. האורביטלות האטומיות מתערבבות פה רק כי בחרתי את זה לרשום כסכום של כאלה. אבל יכולתי לבחור את זה אחרת ולא לרשום את זה כסכום של כאלה. אוקיי? וזה החלק המבלבל בדרך כלל. אוקיי? אז זה הקבלה בין המערכת המולקולרית למערכת האטומית. כלומר, בדומה לפתרון המקורב שהשתמשנו בו למצב היסוד באטום ההליום, מה שרשמנו פה, שם החלק המרחבי של פונקציית הגל רשמנו אותה כמכפלה של הפתרונות של הליום פלוס, אוקיי? מצב 1s עם z שווה 2 כפי שאמרנו פה, במולקולת ה-H2 אני מתאר את החלק המרחבי של מצב היסוד על ידי מכפלה של פתרונות של H2 פלוס, שזה אותם אורביטלי סיגמה, וזה כבר קירוב, כי פה כבר יש לי שני אלקטרונים ויש לי דחייה וזו פונקציית וריאציה ולא פונקציה מדויקת מן הסתם, גם בבסיס האינסופי. ולכן ככה אני רושם את הפונקציה שלי. אז מה שחשוב להבין כאן זה שאני עובר לטיפול המולקולרי, כשאני עובר לטיפול המולקולרי, מה שתופס את התפקיד של האורביטלות האטומיות שהיה באטומים, זה האורביטלות המולקולריות. במערכת המולקולרית, זה חשוב.
ושוב אני אומר, העובדה שרשמתי את האורביטל המולקולרית שלי כסכום או הפרש של אורביטלים אטומיים, זה בחירה שלי, מתמטית לחלוטין. היא עוזרת לי ב... היא עוזרת לי בקונספט הכימי, אבל היא מתמטית לחלוטין, ויכולתי לבחור את זה אחרת. יכולתי לפרוס בבסיס אחר, ולאו דווקא בבסיס האטומי. וזה קצת מסבך תפיסתית, אבל אנחנו עושים את זה. עכשיו אני מזכיר לכם, מה שרשמתי פה זה רק החלק המרחבי. מה שרשום פה זה רק החלק המרחבי, והחלק הזה, אם אני מחליף את הסימנים 1 ו-2 פה בסוגריים, הוא סימטרי לחלוטין, נכון? כי אני אקבל סיגמה G1S2, סיגמה G1S1, שזה בדיוק מה שרשום כאן. סך הכל מכפלה שאני יכול להחליף את הסדר שלה, מכפלה של שתי פונקציות. אבל פונקציית הגל שלי צריכה להיות אנטי-סימטרית להחלפת אלקטרונים, כי היא חייבת לקיים את עקרון פאולי, ולכן אני צריך להכליל את הספין. אני כבר יודע שהתשובה תהיה שזה יצטרך לכפול את פונקציית הסינגלט. אני יכול לקבל את זה בצורה אוטומטית אם אני אשתמש באיזה כלי? דטרמיננטת סלייטר. דטרמיננטת סלייטר תבנה לי את הפונקציה האנטי-סימטרית בצורה אוטומטית, רק שהפעם דטרמיננטת סלייטר שלי היא דטרמיננטת סלייטר שמורכבת מאורביטלים מולקולריים, כי אני מתעסק במולקולה, ולא אורביטלים אטומיים, כמו שהיה כשהתעסקתי באטומים. Okay? אז הקונספט הוא זהה, פשוט הוספתי גרעינים, וקיבלתי מולקולה, אז במקום גרעין אחד יש לי כמה גרעינים. אז במקום אורביטל אטומי יש לי אורביטלים מולקולריים. אבל כל הבנייה היא בנייה דומה, ואז פסאי 0 של R1, R2 הכוללת שלי, תהיה 1 חלקי שורש 2, ואני שם בתוך דטרמיננטת סלייטר את סיגמה G1S עם אלקטרון 1 עם ספין אלפא, וסיגמה G1S עם אלקטרון 1 עם ספין בטא, והיה לי סיגמה G1S עם אלקטרון 2 עם אלפא, וסיגמה G1S עם אלקטרון 2 עם בטא. ועכשיו כשאני פותח את זה, אתם כבר יודעים מה אני מקבל. עשינו את זה אותו דבר כשהיה לי 1S פה ו-1S פה. ועכשיו במקום 1S כתוב סיגמה G1S, שזה אורביטל המולקולרי. וכשפותחים את זה מקבלים בסך הכל סיגמה G1S1, סיגמה G1S2 כפול 1 חלקי שורש 2 שמגיע מכאן, אלפא 1 בטא 2 מינוס אלפא 2 בטא 1, שזו הסינגלט. והיא אנטי-סימטרית להחלפת אלקטרונים, וזו סימטרית והכל בסדר. אוקיי? יש אישור? יש אישור. ועכשיו אני יכול לקחת את הפונקציה הזו ולהשתמש בה כפונקציית וריאציה, כלומר לעשות סנדוויץ' שלה, של הפונקציה הדו-אלקטרונית הזאת, סביב המילטוניאן, ולעשות מינימיזציה. במקרה הזה אין לי מה לעשות מינימיזציה, כי המקדמים נקבעו כאן משיקולי הסימטריה, ולחשב את האנרגיה. האנרגיה הזאת תהיה חסם עליון לאנרגיית מצב היסוד האמיתית של המערכת שלי, גם בגבול של בסיס שלם, מכיוון שזה מקורב. סליחה? אז אני יכול עכשיו לחשב את ערך התצפית הזה. בוא נעשה את זה. בוא נראה מה יוצא. אז בשביל להשתמש בפונקציה הזאת, שהיא עכשיו כבר אנטי-סימטרית, ומצב היסוד שלי המקורב, אוקיי? אני צריך להציב את זה בביטוי הווריאציה, וביטוי הווריאציה שלי, תזכירו לי מהו? יש לי פסאי 0, המילטוניאן המלא, פסאי המקורבת, מחולק בנרמול. יפה. מה שדנה עבדה איתכם קשה על זה. אם הפונקציה שלי מנורמלת, ואני יודע שהיא מנורמלת, אז מה אני מקבל מזה? רק פסאי 0, H. פסאי 0. נכון? וזה מה שאני צריך לחשב. בשביל זה אני צריך רגע להסתכל על המילטוניאן שלי. והמילטוניאן שלי, אני מזכיר לכם, מכיל את המילטוניאן האלקטרוני של H2 פלוס עם הקואורדינטה של 1, ועוד המילטוניאן האלקטרוני של H2 פלוס עם הקואורדינטה של 2, ועוד הדחייה בין האלקטרונים, פחות יש לי כאן הדחייה בין הגרעינים. אז
זה פחות כי פה יש אחד ופה יש אחד ופה פחות אחד נותן לי בדיוק את האחד, אוקיי? זה מה שרשמנו שם על הלוח בצורה מקוצרת. אז מה שמקודם היה בסוגריים זה זה, ומה שמקודם היה בסוגריים השניים זה זה, ויש לי עוד את שני אלה. אוקיי? עכשיו, ההמילטוניאן הזה לא מכיל בכלל את הספין, לכן כשאני עושה סנדוויץ' של הפונקציה הזאת עם ההמילטוניאן ועוד פעם הפונקציה הזאת, החלק הספיני יוצא החוצה. והחלק הספיני ייתן לי מן הסתם אחד, כי הסינגלט היא פונקציה מנורמלת. לא זוכר אם כבר עשינו את זה, אם לא, אז בואו נעשה את זה. אז בחלק הספיני אני צריך לקחת ככה, את הסינגלט עם עצמו, נכון? אתם לא מרוכזים שם מאחורה, אתם ככה מאוד נגעתם. תהיו מרוכזים, חבל, עוד מעט נבחן. אז יש לנו 1 חלקי שורש 2 ו-1 חלקי שורש 2 שנותן לי חצי, ויש לי אלפא 1 בטא 2 מינוס אלפא 2 בטא 1 עם עצמו, ואני מצפה שזה ייתן לי 1. בואו נראה אם זה נותן לי 1. אני עובר הנה. ואני אפתח את זה. אז כשאני פותח את זה אני מקבל ככה, חצי יש לי מכאן, ועכשיו יש לי ככה. אני אסתכל על האיבר הראשון פה עם הראשון פה, אז זה אלפא 1 עם אלפא 1. ובטא 2 עם בטא 2. כמה זה נותן לי? 1, וזה נותן לי 1, אז סך הכל 1. אחר כך אני עושה את הראשון פה עם השני פה, אז יש לי פחות אלפא 1 עם בטא 1, שזה כבר מספיק לי, אבל נרשום את זה בטא 1 עם אלפא 2, שזה נותן לי 0, וזה ממש כאילו דואג שזה יתאפס, כי הספינים הם במרחבים שונים, וכאן יש לי את אלפא 2 עם בטא 2, זה השני מהצד שמאל והראשון מצד ימין, ואת בטא 1 עם אלפא 1, וזה גם נותן לי ממש ממש 0, ואחרון חביב זה עם פלוס, אלפא 2 עם עצמו, ובטא 1 עם עצמו, שזה נותן לי 1, זה נותן לי 1, אז יש לי 1 ועוד 1, חלקי 2, נותן לי 1. אז החלק הספיני באינטגרל הזה שעשיתי פה, נותן לי 1. לכן אני נשאר רק עם אינטגרל סביב החלק המרחבי. רובם לפחות איתי בקטע הזה? עשיתי את המונה, אבל רק את החלק הספיני שלו. בגלל שהמילטוניאן לא מכיל ספין, אז זה יוצא החוצה, אוקיי? וקיבלתי אחד. גם במונה זה היה קורה, וגם שם זה היה נותן לי אחד. אוקיי? כי זה מנורמל, אוקיי? ולכן נשאר לי לעשות במונה את החלק המרחבי עם המילטוניאן, וזה מה שאני עושה עכשיו. אז זה עבור החלק הספיני. ועכשיו נעשה עבור החלק המרחבי. בחלק המרחבי אני מקבל משהו כזה. יש לי סיגמא G1S של 1, סיגמא G1S של 2, H אלקטרוני H2 פלוס של 1, ועוד H אלקטרוני H2 פלוס של 2, ועוד E בריבוע חלקי R1-2, פחות E בריבוע חלקי R-AB, ושוב. זה מה שאני צריך לעשות, נכון? זה מאוד דומה למה שעשינו כשטיפלנו בהליום. אני מסתכל ואני רואה שהמילטוניאן הזה, החלק הזה של המילטוניאן, תלוי אך ורק בקואורדינטה של אלקטרון, 1, ולכן האינטגרל שלו נראה ככה, סיגמא G1S של 1, H אלקטרוני H2 פלוס של 1, סיגמא G1S של 1, ויוצא לי החוצה סיגמא G1S של 2 עם עצמו, שזה נותן לי 1, כי זה מנורמל. יש לי את אותו דבר עבור החלק הזה, נכון?
החלק הזה גם הוא תלוי רק ב-2, אז האינטגרל על 1 יוצא החוצה ו-2 נשאר. נכון? שזה מתמטית בדיוק אותו דבר, אנחנו יכולים לרשום אותו, זה ייתן לי בדיוק את אותה התוצאה, אז יש לי סיגמה G1S של 2, H אלקטרוני, H2 פלוס של 2, סיגמה G1S של 2, זה בדיוק אותה תוצאה מספרית, סיגמה G1S של 1, סיגמה G1S של 1, שזה נותן לי 1, זו אותה תוצאה מספרית, כי אני יכול להחליף את משתנה האינטגרציה מ-1 ל-2. ויש לי עוד את שני אלה, אז הראשון זה הדחייה האלקטרונית, שזה אין מה לעשות, זה אינטגרל דו-אלקטרוני. לא כשאני מסתכל על האנרגיית וריאציה, שם אני צריך לשים את ההמילטוניאן המלא. הזנחתי אותו פה ואמרתי שאם אני מזניח אותו זה הפתרון המדויק, אבל אם אני רוצה אותו כפתרון מקורב לבעיה האמיתית, אני צריך להשאיר את האינטראקציה בין האלקטרונים. כשנעבור לקירוב היקל נזניח גם את זה. אוקיי? E בריבוע חלקי R1-2, סיגמה G1-S של 1, סיגמה G1-S של 2. בלי האיבר הזה הפתרון של המכפלה הוא מדויק. ויש לי עוד את האיבר האחרון, שהוא יוצא לי הקבוע הזה החוצה, ויש לי את סיגמה G1S1, סיגמה G1S2 עם עצמו. כמה זה נותן לי? 1. כי זה מנורמל. וזה יצא החוצה כי הוא תלוי רק בקואורדינטה הגרעינית. אוקיי? אז הנה אנחנו כבר קרובים לפתרון הווריאציה. שוב, אני לא צריך לעשות כאן מינימיזציה, כי הקבועים כאן של הסיגמות, אלה שבניתי את הסיגמות האלה מתוך האורביטלים האטומיים, ואותם הייתי צריך לעשות עליהם אופטימיזציה, על מקדמי הפריסה, אני לא עושה את זה כי קבעתי את מקדמי הפריסה מתוך סימטריה פה, זה פלוס ומינוס, אז אני לא צריך לעשות, אלא אני פשוט צריך להציב ישר כבר את הקומבינציה שאני יודע שהיא הפתרון הנכון של הבעיה הזאת, הפתרון המקורב הנכון של הבעיה הזאת, אני מציב את זה ישר בביטוי הווריאציה. כעיקרון, בבעיות יותר מורכבות אני ממש צריך לעשות מינימיזציה של הסיפור הזה. אז בסופו של יום, יש לי כאן שני אינטגרלים, שני האינטגרלים האלה שהם אינטגרלים זהים אחד לשני, וכבר קיבלנו אותם במפורש כשפתרנו את המשוואה עבור אטום, סליחה, עבור מולקולות ה-H2 פלוס, נכון? והפתרון שלהם היה הפתרון הבא. היה לנו את סיגמה G1S של 1, H אלקטרוני של H2 פלוס 1, סיגמה G1S של 1, ואותו דבר עבור 2, זה בעצם הגראונד סטייט אנרגי של המולקולה H2 פלוס, שאותה קיבלנו במפורש כ-HAA ועוד HAB, אלה איברי המטריצה, של איברי ההצגה המטריציונית של ההמילטוניאן, שגם רשמנו את זה כ-E1S פלוס J ועוד K חלקי 1 מינוס S. זוכרים? בשיעור הקודם היה לנו J והיה לנו K אינטגרלים והיה לנו S אינטגרל החפיפה, ורשמנו את זה בצורה כזאת. אז את אלה כבר חישבנו, עד כדי סימני האינטגרלים. מן הסתם אני צריך לחשב את האינטגרל, ורשמתי לכם גם בשיעור הקודם את התשובה של האינטגרלים האלה כפונקציה של המרחק בין הגרעינים. היה כזה דבר. ולכן אני יכול עכשיו לרשום את האנרגיה שלי למערכת הכוללת. אז האנרגיה שלי למערכת הכוללת, אנרגיית הווריאציה שלי, אותה אפסילון, היא יוצאת ככה. יש לי פעמיים את הדבר הזה, פעמיים הדבר הזה זה פעמיים E1S ועוד פעמיים J ועוד K חלקי 1 מינוס S. למה פעמיים? כי יש לי שני אינטגרלים כאלה, פעם פה ופעם פה והם זהים. אחר כך יש לי את איבר הדחייה בין הגרעינים שהוא כאילו נראה פה כמו משיכה, כי הוא עם סימן מינוס. הוא נראה כמו משיכה כי הוא הופיע פעמיים כדחייה בהמילטוניאנים הנפרדים האלה, הוא מופיע פה. ויש לי עוד את האינטגרל הזה, שלוקח בחשבון את הדחייה בין האלקטרונים. זה האנרגיה שלי. אז זאת תרומת האנרגיה האורביטלית, וזה הדחייה בין האלקטרונים. אוקיי?
נמשיך לדון בביטוי הזה של האנרגיה אחרי ההפסקה, כל 15 דקות. אז לקחנו את פונקציית הגל המקורבת שלנו, שהייתה מכפלה של שני אורביטלים, המרחבית, שהייתה מכפלה של שני אורביטלים מסוג סיגמה G1S, ושמנו אותה בביטוי הווריאציה, ואחרי שעשינו הכל כמו שצריך, קיבלנו את הביטוי הזה, כש-J ו-K ו-S, ושיניתי את זה לפלוס פה, אז רשמתי בטעות מינוס, כש-J ו-K ו-S, אוקיי? הם אינטגרלים שחישבנו אותם כבר כשטיפלנו במקרה של אטום, סליחה, מולקולת ה-H2 פלוס. אז יש לי כאן את האנרגיה של אורביטלי 1S שמהם יצרתי את האורביטל המולקולרי, J ו-K ו-S, האינטגרלים שחישבתי ב-H2 פלוס. המרחק בין הגרעינים מופיע פה, ועוד האינטגרל הדואלקטרוני הזה שצריך לחשב אותו, ואפשר לחשב אותו, וכשאני אחשב אותו, אני אקבל איזשהו ערך שיוסיף לי כאן לביטוי הזה, ומן הסתם הוא יהיה תלוי במרחק הבין גרעיני, כי הסיגמות שלי תלויות במרחק הבין גרעיני. ואז מה שאני אצטרך לעשות, זה אני אצטרך לצייר את הפונקציה הזאת לכל מרחק בין גרעיני, וכשאני אצייר את הפונקציה הזאת לכל מרחק בין גרעיני, איך יראה המשטח פוטנציאל שלי? דומה מאוד איכותית ל-H2, נכון? משהו כזה. בלי לחתוך פה. משהו כזה, נכון? כשאני אדע לחשב מכאן את עומק בור הפוטנציאל, שזה חוזק הקשר, ואת מרחק שיווי המשקל. יש פה מריבות על המזגן, נכון? אוקיי, אז יש לי את עומק בור הפוטנציאל, אז כשאני לוקח את זה, מחשב ומצייר, אני מקבל ציור כזה. אז העקומה הזאת דומה איכותית למה שקיבלנו ב-H2 פלוס, רק שמספרית היא תהיה שונה, כלומר, עומק בור הפוטנציאל, מרחק שיווי המשקל, כל העקומה כולה, תהיה טיפה שונה מהעקומה שקיבלנו עבור H2 פלוס. אז אתם רואים מה אני מקבל פה? כל אלקטרון שאני מאכלס פה באורביטל הנמוכה שלי, כל אורביטל שאני מאכלס פה באורביטל הנמוכה שלי, יתרום לי. זה בסך הכל אקוויוולנטי לנקודה הזאת, והנקודה הזאת למשטח פוטנציאל עליון שאני לא מצייר אותה. וכל אורביטל שאני, כל אלקטרון שאני מאכלס פה באורביטל, תורם את האנרגיה של האורביטל המולקולרית, ועוד את הדחייה בין האלקטרונים, ויש את האיברצ'יק הזה שהוא קבוע. זה מה שזה תורם לאנרגיה, ואני מקבל משטח כזה. כשאני הולך ומרחיק, אז הקו הזה הופך להיות העקומה הזאת. יש לי קו כזה לכל מרחק בין גרעיני באנרגיה. אז בואו נשווה רגע את הערכים שאני מקבל מהחשבון הזה לערכים הניסויים. אז כשאני מסתכל על אורך הקשר, כלומר, המינימום שיוצא לי פה, הוא יוצא לי מחושב, הוא יוצא לי 0.84 אנגסטרם, וניסוי, הערך הניסיוני יוצא לי 0.74 אנגסטרם. כלומר, אני טועה פה באיזה 0.1 אנגסטרם, שזה נשמע לכם אולי קצת, אבל יחסית לחשבונות של כימיה קוונטית, זה לא מעט. Okay? אנחנו היינו רוצים להגיע לדיוקים יותר טובים מזה. מבחינת עומק בור הפוטנציאל, אז חוזק הקשר, הערך המחושב, שאני פשוט מקבל אותו מהעקומה הזאת כשאני משווה את זה לאפס, לספריישן האינסופי, הערך המחושב שלי הוא 255 קילו ג'אול למול, והערך הניסויי הוא 458 קילו ג'אול למול. אתם רואים שזה כבר סטייה קצת לא נעימה, כלומר בכל זאת יש לי סטייה משמעותית, קיבלתי איכותית את התיאור הנכון, אבל ההתאמה הכמותית שלי לערך הניסויי היא לא כל כך טובה. לפני שנסביר למה זה, או מה גורם השגיאה המרכזי כאן, בואו ננסה רגע לשאול אתכם את השאלה הבאה. איך יכול להיות ש...
זה דווקא בסדר. אז בואו לא נשאר אתכם את השאלה הזאת כדי לא לבלבל אתכם. נשאר את זה בקורס אחר. אוקיי? אז זה הערך המחושב וזה הערך הניסיוני. אוקיי, אז בואו נשאל את עצמנו עכשיו למה יכולה להיות שגיאה כזאת. מה הם גורמי השגיאה האפשריים? סליחה? אוקיי, את אומרת, אחד מגורמי השגיאה המרכזיים שאתה היית מצפה שיהיה, זה העובדה שפונקציית הגל שהיא לא מכילה קורלציה. אני משתמש בפונקציית וריאציה שהיא מצורה של מכפלה של שתי אורביטלות מולקולריות, מכפלה כזאת לא מכילה קורלציה, ולכן מן הסתם מכפלה כזאת היא מקורבת, אני עושה וריאציה ואני מקבל תשובה. סליחה? אין קורלציה בין האלקטרונים, זה אומר שכשדיברנו על זה קצת, כשדיברנו במערכת האטומית, זה אומר שההסתברות למצוא את האלקטרונים במרחב בפונקציית גל שהיא מסוג של מכפלה היא בלתי מותנית. אוקיי? אתה זוכר שהזכרנו את המונח הזה כשטיפלנו באטומים? אז ההסתברות היא בלתי מותנית. אני מזניח בפונקציית הגל את הקורלציה בין האלקטרונים. אוקיי? אבל אז זה באמת הדבר הראשון שאני רושם. אז מה עם גורמי השגיאה? גורמי השגיאה שלי הם באמת, אחד, הזנחת הקורלציה בפונקציית הגל. כלומר, בפונקציית הגל היא עצמית למערכת בלי האינטראקציה, והיא עצמית, היא לא עצמית, אלא היא מקורבת לתאר את המערכת עם האינטראקציה בין האלקטרונים, לכן היא רשומה כמכפלה, ואמרנו שפונקציה שרשומה כמכפלה היא בהחלט פונקציה שבה ההסתברות למצוא את האלקטרונים במרחב היא בלתי מותנית. לכן הזנחתי קורלציה. מה גורם השגיאה השני שאני יכול לחשוב עליו פה? נכון, זה אני רושם אותו שלישי, זה קירוב בורון אופנהיימר. אתם מתקיפים אותי, זה כבר פעם שנייה, שנייה רגע. קירוב בורון אופנהיימר. רגע, אני כרגע שם על הלוח במסגרת ציור המוחות הזה את כל הגורמים האפשריים, ואחר כך נחשוב מי יותר חשוב ומי פחות חשוב. אז קירוב בורון אופנהיימר. מה עוד? לא, הכל. זה מחושב מתוך כל ה... אמרתי שכל אלקטרון פה תורם את התרומה שלו, פלוס האינטראקציה בין האלקטרונים. הבסיס, השתמשתי בבסיס מינימלי. כלומר, תיארתי את פונקציית הגל שלי כאן כמכפלה של שתי פונקציות מסוג סיגמה ג'י, כשכל פונקציית סיגמה מורכבת מ-1SA ו-1SB. וזה הכל. לא הרבבתי אורביטלות גבוהות יותר באנרגיה כמו 2S, 2P וכדומה. לא הכנסתי אותם ולכן אני משתמש בבסיס מינימלי. מן הסתם בסיס מינימלי לא יספיק לי כגמישות וריאציונית בשביל לדחוף את האנרגיה שלי מספיק נמוך למטה. ועכשיו אנחנו צריכים לחשוב רגע. הבסיס האטומי. נכון. אני יכול לעשות ויכול שלא לעשות? אני רק אומר שלא, רק אומר שבחרתי בסיס קטן מדי. לא, זה לא עצם העובדה שזה אטומי זה הבעיה, אלא שהוא רחוק מלהיות שלם. אוקיי? כלומר, לקחתי רק 1S ו-1S. או, יש חשיבות מאוד גבוהה. למה זה לא? הנה, זה על הלוח כגורם שגיאה. לא, זה שהוא אטומי, לא. אם אני מצליח לבחור, יש איזו משמעות טכנית מאוד גבוהה, זה שאני בוחר בסיס אטומי או בסיס אחר. יש מערכות שבהן יותר יהיה לי, אני אתכנס יותר מהר עם בסיס אטומי, יש מערכות שבהן בסיסים אחרים יתכנסו יותר מהר, כמו מערכות מחזוריות, אז אני אעדיף לעבוד עם בסיסים שהם פליין וייבס כאלה, שהם מחזוריים, סינוסים וקוסינוסים וכדומה, זה תלוי בבעיה שלי. Okay? אז מידת ההתכנסות של הפתרון עם פונקציית הבסיס תלויה בבעיה. במקרה שלנו ככימאים אנחנו נוטים לעבוד עם הבסיסים האלה. Okay? אז הנה יש לי את גורמי השגיאה שלי. ועכשיו בוא נחשוב מי הוא הגורם הדומיננטי ביותר מבין אלה שגורם לי לכאלה שגיאות גדולות במיוחד באנרגיה. אז
קירוב בון אופנהיימר הוא מן הסתם קירוב די טוב לבעיה הנוכחית, אין לי שום בעיה איתו, התרומה שלו תהיה מאוד מאוד משמעותית, תהיה לו תרומה לשגיאה. דינה, תשאלי אותי. אז תהיה לו תרומה לשגיאה, אבל התרומה שלו תהיה יחסית זניחה. שתי אלה, כמובן, שני הגורמים האלה כמובן, יש להם משמעות גבוהה יותר. אני טוען שהבסיס פה יש לו משמעות מאוד מאוד גבוהה. והסיבה שאני טוען את זה, כי כשהסתכלנו במערכת H2 פלוס, שם הפתרון הזה של פונקציה מהסוג הזה שבנינו כקומבינציה לינארית של פונקציות אטומיות, פונקציה מולקולרית של קומבינציה לינארית של פונקציות אטומיות, הוא פתרון מדויק, נכון? כי שם הפתרון האורביטלי הוא פתרון מדויק, בגבול שהבסיס שלי הוא שלם. אבל ראינו שכשהשתמשתי בבסיס המינימלי, לא כל כך התקרבתי קרוב לאנרגיה, וגם לא כל כך לאורך הקשר הנכון. כלומר, גם בבעיה של H2 פלוס, עם הבסיס המינימלי, ראיתי שיש לי שגיאה גבוהה. אז אם שם יש לי שגיאה גבוהה כתוצאה מהבסיס, מן הסתם גם פה יש לי שגיאה גבוהה כתוצאה מהבסיס. לכן הדבר הראשון, וזה גם הדבר שהכי קל לי לשפר אותו, זה אני אלך ואגדיל את הבסיס ואני אראה איך זה משפר לי את התוצאה. אוקיי? אז האינדיקציה כאן אומרת שכמו שהיה לי במערכת H2 פלוס, ששם בון אופנהיימר מעט מאוד תרם ובעיקר הבסיס היווה בעיה ולא הייתה לי את בעיה מספר אחד ועדיין הייתה לי סטייה גבוהה, אז כנראה שגם כאן רוב הסטייה הגבוהה מגיעה מהנושא הזה שהבסיס שלי הוא קטן. אוקיי, אז יש כמה דרכים שאני יכול לשפר את הנקודה הזאת. הדבר הראשון שאני עושה ועשיתי, שאני יכול לעשות ועשיתי את זה במערכות האטומיות, זה לשחק עם הזדים של פונקציות הבסיס שלי. אתם זוכרים? אני יכול במקום לקחת זד שווה אחד, לקחת איזשהו זטה, להניח שיש פה איזשהו סוג של מיסוך בין שני האלקטרונים במולקולה שלי וכדומה. זה יעבוד, אבל מה זה יגרום לי? זה יסבך מאוד את המשוואות, אני אצא מהתחום של הווריאציה הלינארית, אני אצטרך לעשות וריאציה על האקספוננטים, ואת זה אני לא אוהב לעשות. זה יכול אולי לחסוך לי מטריצות מאוד מאוד גדולות, אבל החשבון שלי כבר לא יהיה לינארי, וכבר יתחיל לסבך לי את העסק. לא רוצה לעשות את זה. נכון, ולכן אני אעדיף לקחת בסיס שהוא לא מינימלי, כלומר לקחת עוד פונקציות בסיס על כל אחד ואחד מהאטומים. כלומר, במקום 1SA ו-1SB לקחת גם, לא במקום אלא בנוסף, 2SA ו-2SB, 2PX ו-2PX ו-PY ו-PY ו-PZ ו-PZ, להוסיף עוד פונקציות בסיס לפונקציית הווריאציה שלי ולראות איך זה ישתפר. את זה אפשר לעשות. ועושים את זה, זה מה שבדיוק עושים גם על המחשב אגב. וזה בהחלט משפר את התוצאה. כן. לא, זה צריך להיות שווה אחד באטומים. באטומים, הוא לא חייב להיות, בוא נאמר, זה שווה אחד, הוא לא בהכרח אופטימלי בבעיה הנוכחית. לא, אני תמיד, ברגע שאני לוקח פיקסט Z, אז הבעיה שלי כבר לא גוזרת לפי האקספוננט. אז צריך לקחת איזשהו פיקסט Z, אוקיי? אז אני מעדיף לא לחפש את ה-Z האופטימלי, אלא להוסיף עוד פונקציות בסיס. זה הלוגיקה הבסיסית. אבל, אז זה נורא פשוט ונורא טכני, בוא נוסיף עוד פונקציות בסיס, נקבל פונקציות אטומיות יותר, פונקציות מולקולריות שבנויות מקומבינציה של יותר פונקציות אטומיות, נתחיל לעשות מינימיזציה על המקדמים, כמו שעשינו במקרה האטומי, ונקבל פתרון שהוא יותר קרוב. אבל אתה עדיין רוצה לקבל את מצב היסוד. כן, אני רוצה את מצב היסוד. נכון. אני אשים את שם בסיגמה G1S, אבל האנרגיה של סיגמה G1S, כשאני אוסיף עוד אורביטלים אטומיים, תרד. כי פונקציית הווריאציה שלי תהיה יותר גמישה. אבל לפני שנעשה את זה, אני רוצה להראות לכם שאני יכול לשפר את זה, אם אני יוצא מהקונספט הזה של פונקציית וריאציה שהיא מכפלה של שתי פונקציות. Okay. כי עד עכשיו עבדתי עם פונקציית וריאציה שהיא מכפלה של סיגמה G1S עם סיגמה G1S, נכון? אני רוצה להראות לכם שאני יכול מאוד לשפר את הבעיה הזאת שרשמתי שם מבחינת האנרגיה, אם אני מוותר שנייה אחת על הקונספט הזה של פונקציית גל שהיא מכפלה. ואני הולך לעשות את זה בצורה הבאה.
אני הולך לקחת את הפונקציה סיגמה G1S שלי, ולרשום אותה בצורה מפורשת כמו שרשמנו אותה. זו הייתה האורביטל המולקולרית שלי. צודק? צודק? צודק. ברור, כאילו. אז זה אתם לא צריכים... זה לא דורש זמן תגובה. השאלה הזאת. אוקיי. ולכן אם אני מאכלס בו את אלקטרון מספר 1, אז יש לי את הדבר הזה. עכשיו אני מזכיר לכם שפונקציית הווריאציה שלי הייתה מכפלה של 2 כאלה, נכון? הכללית. היא הייתה מכפלה של 2 כאלה החלק המרחבי שלה, נכון? זו פונקציה חד אלקטרונית, אורביטל המולקולרית חד אלקטרונית, והפונקציה הכללית שצריכה להכיל 2 אלקטרונים, רשמנו אותה כמכפלה של 2 כאלה. למה? כי היא פותרת את H0 כשהזנחנו את האינטראקציה בין האלקטרונים, נכון? כלומר, אני צריך לרשום עכשיו את זאת כמכפלה. אז יש לי את זה בריבוע, שזה 1 חלקי 2 כפול 1 ועוד S, ויש לי עכשיו 1SA של 1 ועוד 1SB של 1, כופלת 1SA של 2 ועוד 1SB של 2, ועוד את פונקציית הספין שלי, שזה ה... זה ה... סינגלט, אלפא 1, בטא 2, מינוס אלפא 2, בטא 1. זו פונקציית הגל שרשמתי למצב היסוד, רק שבמקום לרשום אותה כמכפלה של שתי סיגמות, כמו שעשיתי עד עכשיו, אני רושם אותה במונחים של הבסיס האטומי שפרסתי באמצעותו את הסיגמות, אוקיי? אז זאת סיגמה אחת וזו הסיגמה השנייה. אז אני רושם את הסיגמה במונחים של האורביטלים האטומיים. אז בואו נראה מה אני מקבל. אני הולך לרשום את זה בצורה הבאה, אני רושם את זה קצת אחר. אני מקבל את הדבר הבא. 1 חלקי 2 כפול 1 ועוד S, זה מגיע מכאן. עכשיו החלק המרחבי שלי, אני מחלק אותו לשניים. יש לי את זה כפול זה, אז 1SA1 ועוד 1SA כפול, סליחה, 1SA2, זה כפול זה, ויש לי עוד את השני פה עם השני פה, 1SB1 כפול 1SB2. זה שני איברים מתוך המכפלה הזאת, שסך הכל יש בה 4 איברים. עוד שני איברים אני צריך, אז יש לי כאן 1 חלקי 2 כפול 1 ועוד S, כפול שני האיברים האחרים. שזה אומר 1SA1, 1SB2, ועוד 1SB1, 1SA2. נכון? בסדר מה שעשיתי? הבטחת שאת שמחה היום, אז את עוקבת אחרי? בסדר. ועוד כל זה כופל את... פונקציית הסינגלט, כן? 1 חלקי שורש 2, אלפא 1, בטא 2, מינוס אלפא 2, בטא. בואו נסתכל מה יש לי כאן בשני האיברים הללו, כן? יש לי את האיבר הזה, שהקפתי אותו בכחול, ויש לי את האיבר המרחבי הזה, שאני מקיף אותו כרגע באדום. האיבר הזה מתאר מצב שבו יש לי פונקציה מטיפוס 1S על גרעין A שמאכלסת אלקטרון 1, כפול פונקציה מטיפוס 1S על אותו גרעין A עם אלקטרון מספר 2. והאיבר הזה, שני האלקטרונים יושבים על הגרעין השני. אז אלה איברים מאיזה טיפוס? שני האלקטרונים יושבים על גרעין 1 ועל גרעין השני אין כלום, זה קשר יוני. זה שני איברים מטיפוס יוני. שני האלקטרונים יושבים על HA ואף אחד על HB, או שני האלקטרונים יושבים על HB ואף אחד על HA. שני האיברים האלה, מה מתארים? יש לי אלקטרון אחד על 1S ב-A והשני על 1S ב-B. או האלקטרון האחד על 1S ב-B והשני על 1S ב-A. זה איברים מטיפוס קובלנטי. המשקל שלהם בפונקציה שלי הוא משקל זהה. 1 חלקי 4, 1 ועוד S בריבוע. כלומר, בפונקציה שבחרתי מטיפוס מכפלה של שתי פונקציות סיגמה G1S,
ב-LCOMO שלי. אני נותן משקל זהה לאיברים קובלנטיים ולאיברים יונים. זה מיד מסביר לי למה כשאני מנסה לפרק את הקשר, משהו נדפק לי בחשבון. כשאני מנסה לפרק את הקשר, אני מצפה לקבל אפס תרומה יונית ורק תרומה קובלנטית, נכון? כי כשאני אפרק את הקשר H2 פלוס בצורה דיאבטית, כלומר לאט לאט ובכל מרחק אני אשאר במצב היסוד, אני ארצה שתמיד אלקטרון אחד יושב פה והשני פה והם יתפרקו לשני אטומי מימן. ככה אני צופה שזה יתפרק, אין סיבה שהסימטריה תישבר, נכון? במרחק אין סוף. Okay? ולכן אני לא יכול לקבל מצב שבו אני שובר את הקשר והמשקל של התרומה היונית והקובלנטית היא זהה. גם כשאני יוצר את הקשר עצמו, כלומר גם כשאני נמצא במרחק שיווי המשקל, אין שום סיבה הגיונית לי כחימאי שבמערכת H2 פלוס התרומה היונית והתרומה הקובלנטית תהיינה אותה תרומה. Okay? כלומר, משהו בבחירה הזאת שלי של פונקציית גל שהיא מכפלה של שתי אורביטלות מולקולריות, גורם לי, מכריח אותי לעבוד במשקל שווה לתרומות יוניות ולתרומות קובלנטיות בפונקציות הגל. נניח זו הייתה מולקולת NaCl, אז שם הייתי מצפה דווקא שהתרומה היונית בפונקציית הגל שלי תקבל משקל גבוה יותר. אז גם שם לא הייתי מצליח בצורה הזאת לתאר כמו שצריך את המערכת. כן, אז כשאני לוקח את R שלי לאינסוף, מה קורה לפונקציות S? הופכות להיות 0, ואני מקבל חצי יוני וחצי קובלנטי. שזה בעיה. אני לא רוצה כשאני הולך ל-R שווה אינסוף לתת להם תרומה שווה. נו, אז מה הפתרון? או לבטל לחלוטין את החלק היוני, את אומרת, במולקולה הזאת, אבל אני אומר יותר טוב מזה. בוא ניתן לפונקציה שלי לבחור מה יהיה המשקל של החלק היוני והמשקל של הפרמטרי, איך היא תבחר, והמשקל של הקובלנטי. איך היא תבחר את זה? נכון, שים פרמטר ותשתמש בעקרון הווריאציה, ותן לה למצוא, בהיבט הווריאציוני, את הקומבינציה הטובה ביותר. לכן אני שם פה בפונקציית הגל שלי עכשיו, אני אשים, בוא נרשום את זה במפורש, כי זה לא שווה פה, כן? זה פונקציה חדשה שאני אבחר. אני אבחר פונקציה אחרת, וזה מתחיל להתקרב להיגיון של valence bond theory, שככל הנראה לא נספיק לעשות בסמסטר הזה, אלא אם כן נקרא זה מקרה פלאי, ונעשה עם הזמן שלנו יותר ממה שאני צופה שנעשה איתו. זה רק הערת צד. אז אני אבחר לי עכשיו חלק מרחבי שיהיה מהצורה הבאה, C1 חלקי 2 כפול 1 ועוד S, 1 SA של 1, 1 SA של 2 ועוד 1 SB של 1 כפול 1 SB של 2, שזה החלק היוני, כן? HA מינוס ו-HB פלוס ועוד ועוד HA פלוס HB מינוס ועוד C2 חלקי 2 כפול 1 ועוד S, כמובן C1 ו-C2 קשורים דרך הנרמול אחד לשני, 1S A1 1SB1 ועוד 1A2 SA2 1SB1, אוקיי, שזה HA HB. הפונקציה הזו עדיין סימטרית להחלפת אלקטרונים, ואני אצטרך להכפיל אותה בסינגלט הספיני, כדי שהיא תהיה סך הכל אנטי-סימטרית להחלפת אלקטרונים. את המקדמים C1 ו-C2, כפי שכבר אמרנו, נקבע מתוך וריאציה, והווריאציה תבחר לי לכל מרחק בין גרעיני, איזה תרומה מהחלק היוני תרצה, ואיזה תרומה מהחלק הקובלנטי תרצה, ואני אצפה ממנה שכשאני אלך וארחיק את הגרעינים, התרומה הקובלנטית, המשקל שלה ילך ויגדל, כלומר C2 יגדל, והתרומה היונית, המשקל שלה ילך ויקטן.
זה צריך להיות קשור דרך הנרמול, לא רק אחד פחות, אלא יש גם את S פה, אוקיי? אז כשהגבול הולך ל-S, כש-R הולך לאינסוף, כן, זה פחות זה. הם תלויים אחד בשני דרך הנרמול. דרך הנרמול, פשוט תקחי את הפונקציה הזאת, תדרשי שהיא תהיה נורמלת ותראי את הקשר בין C1 ו-C2. אז יש לי פה בעצם פרמטר אחד שאני עושה עליו וריאציה. וכשאחד יגדל, השני יקטן. כן, הם באים אחד לחשבון השני בשביל הנרמול. אוקיי. ואז אני יכול ללכת ולצייר עקומה שלמה כזאת של האנרגיה כפונקציה של המרחק הבין גרעיני כמו שעשיתי שם, לעשות וריאציה לכל מרחק בין גרעיני, וכשאני עושה את זה, לא אני, אלא כשעושים את זה, מקבלים את התוצאות הבאות. אז בואו נסתכל. זה יהיה R equilibrium וזה יהיה עומק הקשר בקילו ג'אול לחוזק הקשר למול, וזה יהיה באנגסטרמים, וזה יהיה בפסאי 0 המקורית שלי, וזה בפסאי 0 המתוקנת החדשה שלי, וזה יהיה באקספרימנט. נעשה את הטבלאונת הזאת, ואנחנו מקבלים את הדבר הבא. אז כאן אמרנו שאני מקבל 0.84 אנגסטרם, פה אמרנו שבניסיון אני מקבל 0.74, פה אני כבר ממש בסדר. אוקיי? כלומר, העסק בהחלט עובד במרחק שיווי המשקל. מבחינת האנרגיות, כאן היה לי 255 קילו ג'או למול, פה היה לי 458, ותראו, אני משפר את זה מאוד משמעותית. זה עדיין לא בול, זה עדיין לא פוגע פיקס, אבל זה בהחלט שיפר משמעותית. בטח ובטח את מרחק שיווי המשקל, אבל גם את עומק בור הפוטנציאל. זה אחרי שאני מחשב את המקדמים לכל מרחק, עושה וריאציה לכל מרחק, מחשב את עקומת הפוטנציאל, גוזר מתוכה את המינימום, עומק בור הפוטנציאל ומרחק השיווי משקל. אוקיי? אז אתם רואים שאפקטיבית, כששיחקתי עם המקדמים האלה C1 ו-C2, אני אפקטיבית מכניס קורלציה בין האלקטרונים, כי עכשיו פונקציית הגל שלי כבר אינה מסוג של מכפלה. אז אני אפקטיבית מכניס קורלציה לפונקציית הגל שלי. היא מכפלה של אורביטלות מולקולריות, נתן לי משקל זהה. ברגע ששיניתי את המשקלים, אני כבר לא יכול לחזור ולרשום את זה כמכפלה של אורביטלות מולקולריות. שמה? גם זה תורם לשגיאה. הנה, אנחנו רואים. אבל גם אם אני אלך ואגדיל את ה... אמרתי ששתיהן תרומות חשובות, אמרנו שאנחנו ראינו שזה פגע מאוד בחשבון של H2 פלוס, כנראה הוא פוגע גם כאן, וגם זה פוגע. זה, לא, זה אין לנו אינדיקציה לגביו ב-H2 פלוס, כי אין שם קורלציה, אוקיי? אבל אנחנו רואים שגם זה פוגע, אוקיי? אז הנה אנחנו רואים שאנחנו יכולים לשפר את זה בצורה כזאת. כן. זה באיזשהו מקום גם לשפר את התנחת הקורלציה? זה בפירוש זה. אני מכניס קורלציה ברגע שאני מכניס את המקדמים האלה. אוקיי? אני מכניס קורלציה בעלת אינטואיציה כימית. אז הנה את רואה, למה לעבוד בבסיס אטומי נותן לי אינטואיציה כימית? כי כשעבדתי בבסיס אטומי, אני יכולתי להבחין בין מקרה יוני ומקרה קובלנטי, ויכולתי להגיד, או אולי צריך מקדמים, ולתת להם משקל וכדומה. אם הייתי עובד פה על גריד... לא, לא הגדלתי את הבסיס, רק נגעתי בזה. אמרתי שאני יכול להגדיל את הבסיס ולשפר, אני רוצה להראות לכם דרך אחרת לעשות את זה, לפני שעושים את זה. אוקיי, עכשיו אם אני רוצה ללכת ולשפר עוד, אני צריך להגדיל את הבסיס שלי, וגם בבסיס הגדול יותר להכניס את הקורלציה על ידי זה שאני משחק עם מקדמים שלוקחים חלק קובלנטי וחלק יוני, וכך אני יכול ללכת ולשפר את החשבון שלי. אוקיי, אז אתם רואים, אנחנו לאט לאט מסבכים את המערכות שלנו, ורואים איך אנחנו יכולים ללכת ולהתקרב לפתרונות שהם פרדקטיביים. Okay? איכותית יש לי תמונה טובה, אבל לאט לאט אני מצליח להתקרב גם בצורה כמותית, אבל זה קצת אומנות, אתם שמים לב. אני צריך פה להכניס קצת אומנות, זה כרגע לא כלי שהוא מה שנקרא black box כזה שאני יכול להכניס לו מספר ולקבל תשובה. אוקיי, אם אני רוצה עכשיו לעבור לקטע היותר איכותי, מה שהרבה פעמים אנחנו ככימאים עושים, הגרמת... אז אני מסתכל על דיאגרמת הרמות של H2.
אז דיאגרמת הרמות באופן איכותי תראה מאוד דומה למה שהיא נראתה עבור המערכת H2+. כמותית האנרגיות פה תהיינה שונות, אבל אנחנו מדברים עכשיו על המשחק האיכותי. אז יש לי את זה. את זה כבר ראינו. הסדר של הרמות פה והאנרגיה של הרמות צריכה להיקבע מתוך החשבונות הווריאציונים של הבעיה הזאת, אוקיי? אבל אנחנו עושים את זה בצורה איכותית עכשיו, אז יש 2PA ו-2PB, 2SA. איכותית זה נראה מאוד דומה למה שהיה לי מקודם. כרגע איכותית זה אותו דבר. חוץ מזה שאני מאכלס עכשיו שני אלקטרונים. אוקיי? אני צריך לעשות חשבון וריאציון עם הלב ולקבל את הרמות האורביטליות השונות. באופן איכותי איך אני בונה? אז זה כמו שעשינו אז. חיברנו 2P ככה ו-2P ככה, זה נתן לנו את זה ואת זה. חיברנו והחסרנו. את 2PX עם 2PX ו-2PY עם 2PY, אז יש לי פה ניוון כפול. זה היה החיבור והחיסור. ואז היה לי את ה-PZ'ים שהלכו ראש בראש, וזה היה לי המינוס וזה היה לי הפלוס. ואני יודע שאלה קושות ואלה אנטי קושות, כי פה יש יותר צפיפות אלקטרונים ופה פחות, ואת הסדר המדויק שלהם אני קובע מתוך, אני חייב לעשות חשבון וריאציוני. חייב לחשב, לפתור את הדטרמיננטה הסקולרית ולקבל את הרמות. אני לא יכול לנחש את זה מראש. זה תלוי בבעיה, תלוי בגרעינים. מספר האלקטרונים ובגרעינים. כן. כן, אבל גם יש את ה... אבל נגיד הם נמצאים ברמות שונות. כן, לא, צריך להיזהר. האנרגיה הכוללת כאן היא לא הסכום שלהם. את רואה? זה התרומה של כל אחד בנפרד בסיגמה G1S. אבל אני צריך להוסיף את האינטראקציה בין האלקטרונים, אינטראקציית הדחייה הממוצעת, ועוד את הדבר הזה. לא, אבל גם יכול להיות מצב שהם שניים בין האלקטרונים. נכון, וגם אז יש ביניהם דחייה בין האלקטרונים, רק שהיא תחושב לא על ידי האינטגרל הזה, אלא האינטגרל שיש בו אחד באחד והשני בשני. כלומר, סיגמה G1S נניח וסיגמה U1S. אבל עדיין אני צריך לקחת את זה בחשבון, כי במילטוניאן לא הזנחתי את האיבר הזה. אוקיי? אז סכום האנרגיות האורביטליות אינו האנרגיה הכללית. צריך להיזהר מזה. אוקיי, אז עכשיו אני יכול, זה הדיאגרמת הרמות האיכותית שלי של מערכת H2, ואני יכול להגדיר מושא שנקרא סדר הקשר. שזה מושג איכותי, וסדר הקשר זה מספר האלקטרונים באורביטל ומולקולריים קושרים. פחות מספר האלקטרונים באורביטלים מולקולריים אנטי קושרים. חלקי 2. הכל כמובן מחולק בשתיים. זה סדר הקשר שלי. אז בואו נחשב את סדר הקשר שלי במולקולה הזאת. הבונד אורדר שלי, BO, מה הוא שווה? מספר האלקטרונים, קודם כל חלקי 2. מספר האלקטרונים, כמה אלקטרונים יש לי באורביטל קושר? 2. כמה יש לי באורביטל אנטי קושר? 0. אז סך הכל סדר הקשר שלי כאן הוא 1. בואו נראה מה היה הבונד אורדר שלי, כן, זה מולקולת H2. מה היה הבונד אורדר שלי למולקולת H2+, חלקי 2. כמה אלקטרונים בקושר יש לי? 1, וכמה באנטי קושר? סך הכל חצי. אז אתם רואים שסדר הקשר שלי במולקולה H2 גדול יותר מסדר הקשר שלי במולקולה H2+, ולכן אני מצפה שהקשר שלי במולקולה H2 יהיה יותר חזק. ככל שיש לי יותר אלקטרונים באורביטלים קושרים, ככה הקשר שלי יותר חזק. זה משהו מאוד איכותי, כן?
כן, אז סוכם את כולם ומחלק בשתיים. עושה מין מצא כזה. אוקיי. כמה תתרום לי קליפה סגורה לסדר הקשר? נכון. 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 אז קליפה סגורה, אם בעל אומרת לנו, תתרום לי אפס לסדר הקשר, או לבונד אורדר. כלומר, אם יש לי מערכת בצורה הזאת, נניח כזה דבר. הנה. אוקיי. אז הבונד אורדר שלי יהיה 2 פחות 2 חלקי 2, שזה 0. זאת אומרת, תרומה של זה לסדר הקשר תהיה 0. זאת אומרת שסדר הקשר הוא 0. לא אמרתי שלא יהיה קשר בכלל. סדר הקשר זה פרמטר איכותי. אוקיי? אבל מהתורה הזאת של LCAOMO אני מצפה לקבל שלא יהיה קשר קובלנטי. שלא תהיה תרומה קובלנטית לקשר. אז מכאן והלאה בהמשך הקורס, כשנדון כרגע במולקולות עד שנגיע לקירוב היקל, אנחנו לא נתרכז יותר בפן הכמותי כמו שעשינו כאן ובלוח הזה שהיה מקודם, אלא נתרכז יותר בפן האיכותי ונראה מה אנחנו יכולים ללמוד באופן איכותי על הקשר הכימי מתוך LCAOMO. אוקיי? כלומר, כל מה שאני הולך לעשות מעכשיו עד היקל זה דיאגרמות כאלה. ואני אנסה ללמוד מהדיאגרמות האלה משהו על הקשר הכימי. ברור שאני צריך לקחת את החלק הכמותי, כלומר, אני צריך לקחת דטרמיננטה סלייטר, ואני צריך לעשות וריאציה לאנרגיה, והווריאציה תיתן לי באופן מדויק את רמות האנרגיה המקורבות שלי, כן, זה המשפט קצת מוזר, אבל היא תיתן לי את האנרגיות של רמות האנרגיות המקורבות, ואז אני אצטרך להציב ולחשב במפורש את אנרגיית הקשר וכדומה. אבל מה שאני הולך לעשות מעכשיו זה רק איכותי, אוקיי? כשאני מאחורי זה זוכר שתמיד אני צריך לעשות חשבון כמותי כזה של דטרמיננטה סלייטר. ולכן אני עובר למולקולות דואטומיות הומונוקלאריות רבות אלקטרונים. אני עדיין נשאר עם מולקולות דואטומיות, אני עדיין נשאר עם מולקולות דואטומיות הומונוקלאריות, אבל אני רוצה לראות מה קורה כשיש יותר משני אלקטרונים במולקולה. אז בואו נראה מה קורה כשאני מטפל במולקולות דו-אטומיות הומו-נוקלאריות רבות אלקטרון. אוקיי, אז אני עוד פעם רוצה לעשות את ההקבלה למה שעשינו בטיפול האטומי. האטום הראשון, הרב אלקטרונים, כלומר יותר משתיים, למרות שגם שתיים זה כבר רב אלקטרונים בשבילנו, שטיפלנו בו היה איזה אטום? אטום הליטיום. ומה הייתה פונקציית הגל שרשמנו עבור אטום הליטיום? דטרמיננטה סלייטר, מקורבת, נכון? זו פונקציית וריאציה שהשתמשנו בה, והיא נראתה ככה, 1S1 עם אלפא, ואחר כך 1S2 עם בטא, ואחר כך 2S, ניסינו את כל ה-1S אם זה לא הצליח לנו, אז שמנו 2S3 עם נניח אלפא. והיה לי פה את כל ההשלמות, נכון? כן, אתם זוכרים איך מונים? זה צריך להיות 1S1, בטא-1, 2S1, אלפא-1, וכן הלאה וכן הלאה. אלקטרון זהה בשורה. טוב, אני רואה שאתם רוצים את זה. ככה, אוקיי? זו הייתה הדטרמינטה. הפונקציה הזאת היא פונקציה מצורה של מכפלה של אורביטלים אטומיים, והיא הייתה הקירוב הפשוט ביותר של מצב היסוד של אטום הליטיום, שקיים את עקרון פאולי של האנטי-סימטריזציה. כשאני בא לטפל במערכות מולקולריות דו-אטומיות כאלה, או מולקולריות, אני הולך להשתמש באותו כלי, אבל התפקיד של האורביטלים האטומיים פה נתפס על ידי האורביטלים המולקולריים. אני זוכר שרשמתי אותם כקומבינציות של אורביטלים אטומיים, אבל לא אכפת לי מזה. זה סתם קומבינציה מתמטית.
מה שחשוב לי שקונספטואלית, כשאני עובר לאטום, התפקיד של האורביטלים האטומיים נתפס על ידי, סליחה, שאני עובר למולקולה, התפקיד של האורביטלים האטומיים נתפס על ידי האורביטלים המולקולריים. אז אני מסתכל נניח על המערכת H הליום 2 פלוס או המערכת H2 מינוס, כן? שתי מערכות שיש בהן שלושה אלקטרונים, הן הומונוקלריות, דו-אטומיות. ההבדל ביניהם יהיה במטען הגרעיני ולכן באנרגטיקה של הרמות שאני אקבל. אבל איכותית התמונה תהיה מאוד דומה. אז עכשיו אני אצטרך לבנות פונקציית גל שבה במקום 1S יהיה לי סיגמה G 1S 1 נניח עם אלפא. האלקטרון השני יושב באותו אורביטל מולקולרי, G1S2 עם בטא, והשלישי איפה יושב? סיגמה U 1S, הבאה באנרגיה. סיגמה U, לא צריך לי הסיגמה, סיגמה U 1S 3, או עם אלפא או עם בטא, כן? סליחה? לא, זה אחד, זה שתיים וזה שם. ואני צריך להשלים את כל היתר בשביל לשמור על התמונה נקייה, בוא נשאיר את הדטרמיננטה שלנו ככה, אוקיי? אז אני מאכלס אחד בזה, אחד בזה, אחד בזה, משלים את כל האיברים, וקיבלתי פונקציית גל אנטי-סימטרית להחלפת אלקטרונים, שהיא קומבינציה של מכפלות, של אורביטלים מולקולריים, שכל אחד מהם אני רושם כקומבינציה לינארית של אורביטלים אטומיים. אבל זה רק פריסה מתמטית, אוקיי? זה הרבדים של הסיבוכיות פה, עד כאן. כלומר, אם את כל המשפט תעשו slow motion בווידאו על המשפט הזה ותבינו אותו, זה כל הלוגיקה כאן. לא, לא נראה לי. אוקיי? כשאני פותח את הדטרמיננטה הזו, אני מקבל פונקציית גל רב-אלקטרונית, שהיא אנטי-סימטרית להחלפת אלקטרונים. היא מורכבת מקומבינציות, כן? כי זה כבר דטרמיננטה, של מכפלות של אורביטלים מולקולריים. עם פונקציות ספין מתאימות, שכל אורביטלה כזו אני רשמתי כקומבינציה לינארית של אורביטלים אטומיים. אבל זו כבר בחירה שלי ככימאי. כלומר, זה לא היה מסט. הוא עזר לי שם, כן? אבל זה לא היה מסט. אוקיי. ועכשיו אני צריך להציב את הדבר הזה בביטוי הווריאציה ולהתחיל לקבל אנרגטיות וכאלה. אני לא עושה את זה. אני הבטחתי לכם שאני מטפל רק בפן האיכותי. של הבעיה הזאת, אוקיי? אז כשאני מטפל בפן האיכותי של הבעיה הזאת, בוא נראה מה אני מקבל. אז ככה, אני אצטרך לצייר את דיאגרמת הרמות שלי, כשהערכים המדויקים כמובן יתקבלו מתוך עקרון הווריאציה. אני מצייר רק את הנמוכות פה, כי הגבוהות פה לא מאוכלסות. יש לי סיגמה G1S, סיגמה U1S, אני מאכלס פה שני אלקטרונים, ופה אני לא מאכלס כלום. נכון? זו התמונה האיכותית שלי, מזכיר לכם מקורב. התמונה האורביטלית פה, בגלל שיש לי אינטראקציה בין האלקטרונים, היא תמונה מקורבת, אבל זו התמונה שאנחנו עובדים איתה. ובתמונה המקורבת הזאת, מהו הבונד אורדר עכשיו? 2 פחות 1 חלקי 2, כלומר חצי. כלומר, אני רואה כאן, נניח, שמולקולת ה-H2 מינוס שלי תקשור פחות טוב ממולקולת ה-H2, כמו גם מולקולת ה-H2 פלוס שלי שקשרה פחות טוב ממולקולת ה-H2. זה לא אומר שהחוזה קשר של H2 מינוס ו-H2 פלוס הוא אותו חוזה קשר. למרות שהבונד אורדר הוא אותו בונד אורדר, אני צריך לחשב את האנרגיות במפורש בשביל לדעת מהו חוזק הקשר, אבל איכותית זה נותן לי תמונה. מה? שניהם יהיו יותר נמוכים מ-H2. איכותית זה אותו בונד אורדר, אותו סדר קשר.
זה נותן אינדיקציה איכותית על חוזק הקשר, בהיבט היחסי. אז אני יודע לקבוע בין H2- ו-H ובין H2 פלוס ו-H, אבל H2- ו-H2 פלוס יש אותו בונד אורדר, זה לא אומר שזה אותו חוזק קשר. אבל הן קרובות יחסית ל-H2, הן מן הסתם יהיו כנראה יותר קרובות, אוקיי? אבל אני לא יודע מה היחס בין האנרגיה של האורביטל הזה והאורביטל הזה, ציירתי אותם סימטרי פה סתם. אני צריך לחשב את האנרגטיקה. ולדעת. מה יהיה מצב היסוד הספיני של הדבר הזה? יש לי אלקטרון אחד לא מזווג, אלקטרון אחד לא מזווג, זה או up או down, שני אופציות. זה? שתי אופציות? אוקיי. אופציה אחת זה סינגלט, שלוש אופציות זה טריפלט, שתי אופציות זה דובלט, נכון? הספין היחיד הלא מזווג פה יכול להיות או באלפא או בבטא, וזה מצב ספין דובלטי, אוקיי? יש לי פה closed, מה? במצב ספין מה? דובלטי. יש לי פה שניים מזווגים, הם לא תורמים לי לספין, תורמים סך הכל ספין אפס, יש לי אחד לא מזווג, זה דובלט. איפה הוא יהיה? האנרגיה יותר גבוהה, אני רוצה אנרגיה כמה שיותר נמוכה. אף אחד לא אמר שהמצב הקושר הבא הוא יותר נמוך באנרגיה מהמצב הלא קושר הזה. יכול להיות שעדיף לי אנרגטית להיות במצב לא קושר ולפרק את המולקולה מאשר במצב כן קושר. אנחנו ככימאים נורא בא לנו שהמולקולה תישאר קשורה, אבל זה לא אומר שזה המצב היותר נמוך אנרגטית, אוקיי? אז אנחנו מתייחסים למצב שהאנרגיה שם. לא, לא, לא אמרתי שזה יתפרק. אני צריך להתייחס לאנרגטיקה של כל שלושת האלקטרונים ביחד, אוקיי? אם אני מצייר את האנרגיה של האורביטל הזה, אז הוא לא קושר. אבל יש עוד שניים במצב כן קושר. והאנרגיה היא האנרגיה של כל המערכת הזאת ביחד, אוקיי? כן. זה, כי למטה יש לי שני אלקטרונים מזווגים שלא תורמים לספין, ולמטה יש לי אחד חופשי. אחד החופשי הזה יכול להיות באלפא, או בבטא. כלומר, פונקציית הגל שלי תוכפל או בכללית או באלפא, או בבטא. כלומר, יש יכול להיות או ואו, ומכיוון שבמילטוניאן שלי אין שום התייחסות לספין, אין שום שדה מגנטי, שום כלום, אז האנרגיה שלהם תהיה אנרגיה זהה. זה מצב דובלטי, אני אראה שני פיקים. כלומר, ברגע שאני אפצל אותם אנרגטית עם איזה שדה, אני אראה שני פיקים בספקטרום האלקטרוני. בטח, כשיש לי ארבעה אלקטרונים, אז יש לי בכלל קווינטטים, סקסטטים. ארבעה אלקטרונים כן, שהם לא מזווגים. מצבי ספין, כן, מאוד מאוד גבוהים. בדרך כלל לא מוצאים אותם הרבה בטבע, אלה במערכות מאוד מאוד מיוחדות. אבל זה קורה. אוקיי, אז אני יכול ללכת הלאה ולהסתכל על המערכת הליום 2, המולקולה הזאת. המולקולה הזאת הליום 2, אני צריך לבנות לה את הדטרמיננטה שלה. אז מן הסתם, טוב, אין לי זמן לרשום עכשיו את כל הדטרמיננטה בשיעור הבא, אני אעשה לכם את זה כבר עם הדפים במקרן, אז זה תהיה לי דטרמיננטה של 4 על 4, כמו שהיה לי באטום הבריליום, בריליום? כן, בריליום, ככה יהיה לי במולקולת ההליום 2, רק שאת התפקיד של האורביטלים האטומים תתפוסנה האורביטלות המולקולרית, לא טיפלנו בבריליום, אוקיי? מה יהיה סדר הקשר? אני אצטרך להוסיף עוד אלקטרון אחד כאן, אז מה יהיה סדר הקשר? אפס כיאה לגז אציל. כלומר, כיאה לגז אציל, אני אקבל סדר קשר שהוא אפס, ואני לא אצפה לראות קשר קובלנטי בין שני האטומים האלה. אוקיי? אז הנה אתם מתחילים לראות את הכימיה נכנסת פה לתמונה, ולמה זה גז אציל. כל זה איכותי. צריך לחשב את זה גם אנרגטית, אבל הכללים האיכותיים האלה ישתקפו אחר כך בחשבון האנרגטי המפורש. אוקיי, אז בשיעור הבא נעבור על כל, נעבור עם הדפים, כי אין טעם שאני ארשום כל פעם דטרמיננטות כאלה, על כל המולקולות הדואטומיות שנרצה לדבר עליהן, ההומונוקלאריות וההטרונוקלאריות, בשיעור אחרי זה אולי נספיק להתחיל היקר. אז אנחנו נעשה את זה לפי הדפים, העיקרון הוא כבר אותו עיקרון כמו מקודם. אני מתחיל מאיפה שסיימנו בשיעור הקודם, שזה הייתה מולקולת ההליום 2, בתמונה הזאת של LCOMO על כל קירוביה, אוקיי? אני לא אחזור כל פעם על הקירובים, כבר ברור לנו שיש כאלה. אז הסתכלנו על אטום הבריליום, ושם הדטרמיננטה שאנחנו צריכים לבנות היא מקדם המרמול, 1 חלקי שורש 24, שזה 4 עצרת, ויש לנו
שני אלקטרונים ב-1s, אז הנה 1s עם אלפא ו-1s עם בטא, ועוד שני אלקטרונים ב-2s, 2s עם אלפא ו-2s עם בטא, וזו הדטרמיננטה שלנו. במקביל, באנלוגיה, מולקולת ההליום 2, שהיא גם כן מולקולה שיש בסך הכל 4 אלקטרונים, פונקציית הווריאציה שלה תתואר על ידי דטרמיננטת סלייטר דומה, רק שבמקום לאכלס אורביטלים אטומיים, אנחנו מאכלסים אורביטלים מולקולריים, שכל אחד מהם אנחנו רושמים כקומבינציה של אורביטלים אטומיים, כי אנחנו כימאים, אוקיי? ואז, איזה אורביטלים מולקולריים אנחנו מאכלסים בפונקציית הווריאציה שלנו? אותו מקדם נרמול, 1 חלקי 4 עצרת מספר האלקטרונים, סיגמא G1S עם אלפא וסיגמא G1S עם בטא, זו הנמוכה ביותר, ומעלה באנרגיה סיגמא U1S עם אלפא וסיגמא U1S עם בטא. אז זו אנלוגיה בין התמונה האטומית לתמונה המולקולרית. וכל הזמן חשוב שתשמרו בראש את האנלוגיה הזאת בין שתי התמונות, כי היא זאת שמונעת בלבול. אוקיי? הבלבול נכנס בשלב שבו אנחנו רושמים את הסיגמות האלה עוד פעם כסכומים של אורביטלים אטומיים, אבל זה רק מתמטי. זה מה שחשוב שתזכרו. אז אם עכשיו אני מצייר כאן דיאגרמת רמות, אז הנה יש את שתי הרמות 1s המקוריות, שהן בונות לנו בתמונה של LCOMO את הרמות המולקולריות, סיגמא G1S וסיגמא U1S, ושתי הרמות 2S האטומיות שבונות את שתי הרמות המולקולריות בתמונה של LCOMO, סיגמא G2S וסיגמא U2S. אני מאכלס אחרי שבניתי את התמונה האורביטלית המולקולרית, אז הנה החלק המולקולרי, מה שפה באמצע, אני מאכלס את ארבעת האלקטרונים, אני מחשב את סדר הקשר, זה 2 פה פחות 2 פה, 2 בקושרת פחות 2 באנטי קושרת, חלקי 2, סך הכל 0. כלומר, במודל שלנו אין קישור, כשאני כותב כאן קישור כימי, אני מתכוון קישור קובלנטי. בפועל מה שקורה זה שיש קישור חלש, קישור ונדרוולסי, אתם שמעתם על אינטראקציות ונדרוולס? אז זה קישור ונדרוולסי שכזה בין אטומי ההליום, ואנחנו נדבר על זה קצת יותר לעומק כשנגיע למולקולת הבריליום. אוקיי, אז אנחנו יכולים לעבור למולקולה הבאה שלנו, מולקולת הליתיום. כל אטום ליתיום מביא איתו את שלושת האלקטרונים שלו, אז סך הכל במולקולה יהיו לי 6 אלקטרונים, ולכן הדטרמיננטה שלי היא דטרמיננטה של 6 על 6, אני רושם אותה פה בכתיב המקוצר. 2 אני מאכלס באורביטל המולקולרי סיגמא G1S, 2 בסיגמא U1S ו2 בסיגמא G2S שיושב פה. כמובן, האנרגיות של האורביטלים המולקולריים האלה שונות מהאנרגיות של האורביטלים המולקולריים שדיברתי עליהם מקודם, לכל המולקולות, מכיוון שכל פעם שאני מוסיף גרעינים, מוסיף אלקטרונים, המערכת שלי משתנה, וכשאני אעשה וריאציה, האנרגיה תשתנה, אוקיי? אבל התמונה האיכותית היא אותה תמונה, מציירים את הטרפזים, מה זה? לא, משושים האלה, ומקבלים אכלוסים של אלקטרונים, 2, 2 ו-2 בזוגות. הנה הדטרמיננטה שאני צריך לרשום, המקדם כבר נבלע בתוך הדטרמיננטה, ויש לי סיגמא G1S עם אלפא ועם בטא, סיגמא U1S עם אלפא ועם בטא, אני מזכיר לכם הגג למעלה מסמן בטא, וסיגמא G2S וסיגמא G2S עם הגג למעלה שמסמן בטא. ועכשיו אני יכול לחשב את סדר הקשר פה, יש לי 2 פה בקושר ועוד 2 פה בקושר, שזה סך הכל 4, ועוד 2 פה באנטי קושר, שזה פחות 2. וזה נכון, הנה הקושרת פה יושבת מעל האנטי קושרת פה. מה לעשות? זה תקין. זה לא אסור. סך הכל סדר הקשר הוא 1, אז אני מצפה שהמולקולה הזו אכן תקשר. ואם אתם רוצים לחשב את סדר הקשר, אתם יכולים בעצם להתחשב בכך שכל התרומה של החלק הסגור הזה היא 0, ואז סדר הקשר הוא רק 2 חלקי 2, שזה 1. גג זה בטא, ספין אלפא, ספין בטא, זה דטרמיננטת סלייטר, עם הספין כבר. אוקיי, אז אני יכולתי לחשב את זה כ-4 פחות 2 חלקי 2, גם יכולתי להגיד שהתרומה של כל הקליפה הסגורה היא 0, ולחשב את זה רק מתוך השניים האלה חלקי 2. זה מה שרשמתי כאן. אפשר לעבור למולקולה הבאה, עדיין הומונוקליארית, דואטומית, בריליום 2, כבר כל אחד מביא איתו 4 אלקטרונים, אז תראו את הדטרמיננטה שלי. יש לי אלפא ובטא בסיגמא G1S, אלפא ובטא בסיגמא U1S, אלפא ובטא בסיגמא G2S, אלפא ובטא בסיגמא U2S, והאורביטלים פה, שוב, האנרגיות האורביטליות האלה שונות מהאנרגיות האורביטליות שיושבות פה, אבל התמונה האיכותית היא אותה תמונה. אוקיי?
קישוב, יש לי שדה גרעינים שונה, מספר אלקטרונים שונה, הווריאציות ייתן לי ערכים שונים. אני מאכלס עכשיו בקירוב LCAO, MO שלי, אני מאכלס את האלקטרונים שלי בתוך הרמות, זוגות זוגות, לפי עקרון פאולי, שניים, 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 סך הכל סדר הקשר, יש לי שתי קליפות סגורות, אפס. שלא ייווצר כובל. וגם כאן נוצרות אינטראקציות ונדרוולס כמובן. ואני רושם כאן, בערך לפני 30 שנה התחילו לבצע ניסויים באלומות מולקולריות של אטומי בריליום כאלה. מה שעושים זה לוקחים תא שיש בו צפיפות מאוד מאוד גדולה, לחץ מאוד מאוד גדול של הגז. אוקיי? ועושים חריר קטן מאוד בתא. אוקיי? ובצד השני שמים וקום ונותנים לגז מהלחץ הגבוה להתפשט אל הלחץ הנמוך דרך החריר. נוצרת מה שנקרא אלומה סופרסונית כזאת, והאלומה הזאת היא אלומה מאוד קרה. מה זאת אומרת קרה? היא אלומה שבה המהירות של החלקיקים היא מאוד אחידה. אוקיי? אז מה זה בעצם טמפרטורה במונחים של קשר כימי? טמפרטורה קשורה לרוחב התפלגות המהירויות, או לכמה מהר מולקולות זזות אחת כלפי השנייה. אז אם אני נמצא באלומה, כולכם נמצאים איתי, נניח אתם עומדים איתי פה בחדר, ואנחנו הולכים בדיוק באותו הקצב. אוקיי? אז למרות שאנחנו במהירות מאוד גבוהה ביחס למעבדה, נניח לכיסא הזה שעומד פה, בינינו המהירות היחסית היא מאוד מאוד נמוכה. ואז ההסתברות שנעשה תגובה כימית היא מאוד קטנה. כלומר, אנחנו עושים תגובה כימית בטמפרטורות מאוד נמוכות, או בהתפלגות מהירות מאוד מאוד צרה. אוקיי? התפלגות שזה לא משנה אם המהירות שלי היא 1,000 קמ"ש ושל כולנו 1,000 קמ"ש, או 5 סנטימטר לשנייה, וכולנו 5 סנטימטר לשנייה, המהירות היחסית שלנו, ההתפלגות שלה היא מאוד צרה. ולכן אנחנו עושים התנגשויות באנרגיה מאוד נמוכה, כלומר, כימיה בטמפרטורה נמוכה. וככה באמת לפני 30 שנה, היום יש דרכים עוד יותר מתוחכמות לעשות את זה, אבל ככה כבר לפני 30 שנה צריכו לעשות כימיה בין אלומות מולקולריות כאלה בטמפרטורות מאוד נמוכות של מיקרו-קלווינים, אוקיי? כשאתם עושים כימיה כל כך נמוכה, אז אפשר לגלות הרבה דברים מאוד נקיים, כי כמות הריאקציות שקורית היא מאוד קטנה, ובעצם אתם יכולים להתחיל למדוד ריאקציות כימיות בין מגיבים בודדים. אוקיי? ואז אפשר להתחיל למדוד לא תופעות סטטיסטיות גדולות, כמו בתמיסה או בגז, אלא ממש כימיה של מולקולה הזו, ועוד המולקולה הזו נותנות ביחד משהו אחר, שזה סדר ראשון, או שתי מולקולות פלוס מולקולה נותנות משהו אחר, שזה כבר הופך להיות סדר גבוה יותר, וכן הלאה וכן הלאה. כמובן שככל שהסדר גבוה יותר, ההסתברות שהריאקציה תקרה נמוכה יותר. וככה הצליחו לעשות כימיה בטמפרטורות נמוכות. ומה שעשו, יצרו אלומות כאלה, ואת התוצרים של האלומות, בעצם את האלומה הזאת, יכניסו למס ספקטרומטר כזה, כן? ייננו אותם, שמו אותם בשדה מגנטי ומדדו מה יוצא. ובחלק קטן מהמקרים, בהרבה מאוד, רוב המקרים רואים אטומי בריליום, בחלק קטן רואים פתאום פיקים באזורים של מסה כפולה לאטום הבריליום. מה שאומר שהייתה שם מולקולה. אז איך יכול להיות שהייתה מולקולה אם אנחנו מצפים שלא יהיה קשר קובלנטי? יש קשר מאוד חלש ונדרוולסי. אם אני אמדוד את זה בטמפרטורת החדר, עומק בור הפוטנציאל של הקשר הוונדרוולסי יהיה מאוד נמוך, ובטמפרטורת החדר זה יתפרק. האנרגיה הקינטית של האטומי הבריליום תהיה גבוהה יותר מאשר עומק בור הפוטנציאל, והמולקולה תתפרק. Okay? אבל אם אני יורד לאלומה סופרסונית, אז שניים כאלה שמתקרבים אחד לאט לאט אל השני, האנרגיה הקינטית היחסית שלהם היא נמוכה, ולכן אני יכול ליצור את הדימרים האלה ולמדוד אותם. Okay? ואכן מדדו וראו שבאמת יש קומפלקסים. זה לא קומפלקס, אפשר לקרוא לזה קומפלקס, אבל דימרים ונדרוולסים כאלה. אז נוצר קשר, אבל הוא לא קובלנטי. Okay? הוא קשר ונדרוולסי כזה, וזה באמת כל מה שרשום פה. אגב, את החקר הזה של אלומות מולקולריות ואלומות אטומיות, עליו זכרו בפרס נובל, אתם רואים כאן הרשבח ופולני, הרשבח לי ופולני ב-1986, על העובדה שהצליחו לרדת לטמפרטורות כל כך נמוכות. היום כבר יש אפילו חברים שלי, ניסיונאים שמצליחים לעשות, אם כאן הצליחו לעבוד במילי קלווין, היום כבר הם יורדים למיקרו קלווינים של טמפרטורות, רואים של דברים נהדרים. הראשונים שביצעו בארץ, בעצם החלוצים פה יושבים, אפילו אתם אולי מכירים חלק מהשמות, זה אורי צ'שנובסקי ואביב אמירב. אביב אמירב עבר לכימיה אנליטית, אתם פוגשים אותו הרבה מאוד בכימיה אנליטית. אורי צ'שנובסקי גם כן עושה מחקרים שהם כבר די שונים היום מאלומות סופרסוניות כאלה, עדיין משתמש בטכניקות. עוזי אבן ולוי המציאו את הברז,
שמחבר בין הלחץ הגבוה ללחץ הנמוך ומאפשר לעשות עלומות סופרסוניות מאוד מאוד מדויקות, מאוד מאוד קרות, ויש להם פטנט שנקרא אותו ברז אבן לוי, שמשתמשים בו בכל העולם כשעושים ניסויים כאלה. אז המרכז, או הרבה מאוד מהתחום הזה של עלומות מולקולריות והכימיה בעלומות מולקולריות, ממש במסדרונות האלה פותח. לפני קצת זמן, אבל בכל זאת. ואנשים עוד פה. אז אפשר לדבר איתם, אתם באים אחר ליום הולדת לבית ספר, אולי יזכירו את זה. בסדר גמור. אז זה היה לגבי זה, ושוב, קיבלנו גז אציל, שלא יוצר קשר קובלנטי, אבל הוא יוצר קשר ונדרוואלס. אז אנחנו יכולים לעבור למולקולה הבאה, אני כבר חוסך אפילו פה לרשום את הדטרמיננטה המטורפת הזאת שנמצאת כאן, ואני פשוט מאכלס, שוב, לזכור, האנרגיות זו לא אותן אנרגיות, התמונה האיכותית, התמונה האיכותית. הסדר של הרמות פה נקבע מהווריאציה, אני לא יכול לשלוף אותו ככה, ולפעמים מתהפך, אוקיי? אבל התמונה האיכותית כרגע... אלקטרונים שישבו לי באורביטל הפאי הנוסף. ואני יכול לחשב עכשיו את סדר הקשר, ויש לי עכשיו את הקליפות הסגורות שלא תורמות כלום למטה. שני אלקטרונים כאן שתורמים לי, שני אלקטרונים שיושבים באורביטל הקושרת, שתורמים לי סך הכל סדר קשר שהוא אחד. ואני מצפה באמת שמולקולת ה-B2 תהיה משהו יציב שאני אוכל לראות אותו בניסויים מהסוג הזה כקשר קוולנטי. שימו לב, במקרה הזה יש לי שני אלקטרונים לא מזווגים, אוקיי? שיושבים ברמה העליונה פה, בקליפה הפתוחה. כשיש לי שני אלקטרונים שיכולים לשבת בטריפלט, הם יעדיפו לשבת בטריפלט, כי הטריפלט נמוך יותר באנרגיה מאשר הסינגלט. אז יש לי כאן פרדיקציה שמולקולת ה-B2 שלי צריכה להיות במצב ספיני, טריפלטי, כלומר אני לא אשיב את שני האלקטרונים שלי נניח ברמה הזאת, פאי U2 PX עם ספינים הפוכים, או ברמה פאי U2 PY עם ספינים הפוכים, אלא עם ספין אפ וספין אפ. שוב, כל זה מקורה וכל זה זה, אבל אם אתה הולך למעבדה ומודד מומנט מגנטי שהמודל הזה נותן לך, אז יש בזה כנראה הרבה חוזק. מה? יכול להיות אחד אפ אחד דאון. אני מזכיר שהטריפלט, הטריפלט זה אפ אפ דאון דאון או אפ דאון פלוס דאון אפ. אז התמונה הזאת היא תמונה איכותית מאוד, כן? מה שחשוב זה שלא סינגלטי. כן? כלומר שהספין הוא לא אפסי. או קלוז של סינגלט, נקרא זה, אוקיי? אז הנה יש לנו כאן פרדיקציה לגבי המולקולה הזאת. אנחנו הולכים הלאה למולקולה C2, אנחנו צריכים להוסיף עוד שני אלקטרונים, ועכשיו גם הקליפה הזאת היא כאן למטה, כן? מזדווגת לי יפה, וסדר הקשר שוב, שתי הקליפות האלה הן סגורות והן לא תורמות לי כלום, פה יש לי ארבעה אלקטרונים באורביטלים קושרים, אז סך הכל סדר הקשר יהיה 2, אז יש לי פה קשר כפול. בפועל לא רואים את המולקולה C2 עם הקשר הכפול בטבע, כי יש צורות יותר יציבות ממנה בטבע, כמו יהלום, כמו גרפית, שהם לא, או פולרנים, או קרבון ננוטיובס וכן הלאה וכן הלאה, שהם יותר יציבים מהמולקולה C2, אז הטבע מעדיף להראות לנו אותם מאשר את אלה, אבל הפרדיקציה אומרת שגם הדבר הזה צריך להיות משהו קושר. אוקיי? אז... כי האנרגיה של המערכת פר-אטומי היא יותר גדולה. כי תחשבי שעכשיו חוץ מ-C הזה מתחבר ל-C הזה, יש לו עוד קשרים. הקשרים האלה מייצבים את האנרגיה. במיוחד אם זה מערכת פאי כזאת של אליטור שנותנת לך עוד יותר יציבות אנרגטית, נגיע לזה כשנדבר על, בהיקל על מבנים ארומטיים, לקראת סוף הקורס, שזה לא רחוק. אוקיי, מולקולת ה-N2 שלנו, מולקולת ה-N2 אני צריך להוסיף עוד זוג אלקטרונים, כלומר יושב לי עוד זוג אלקטרונים באורביטלה הזו, הסיגמה G2P שהיא קושרת, אז מה יהיה סדר הקשר? עכשיו הוא יהיה 3, כי יש לי 6 אלקטרונים באורביטלים קושרים, אז עכשיו יהיה לי סדר קשר 3, הקליפה היא קליפה סגורה ולכן, אוקיי, זה לא, אולי לא טוב להשתמש במושג קליפה סגורה, אבל כל האלקטרונים מזווגים, וזה מה שאני מתכוון להגיד כאן, ולכן המצב הספין כולו יהיה סינגלט, נכון? גם פה המצב הספין יהיה סינגלטי, וגם עוד 2 פה נותן לי סינגלט. סדר הקשר הוא 3, זה קשר משולש, כמו שאתם מכירים, אז הנה אנחנו מתחיל, כן.
כן, אבל זה וזה מתבטלים בסדר הקשר, זה וזה מתבטלים בסדר הקשר? הם לא תורמים לסדר הקשר. אורביטלות עמוקות שלא תורמות לסדר הקשר. מה שתורם פה לסדר הקשר זה שלושת האורביטלות המולקולריות האלה, שהן כולם מלאות באלקטרונים, הסדר הקשר יוצא לי שלוש כאן. אוקיי, ואז אנחנו קוראים לזה כימאים קשר משולש, שיש בו קשר סיגמה אחד, ושני קשרי פאי, זה החוב הסתר, אתם לא ראיתם, כן? אז יש לנו קשר סיגמה אחד, ויש לנו שני קשרי פאי שנובעים מ-PX ומ-PY, כש-PZ זה ציר הקשר, אוקיי? אז ככה אתם גם מציירים את זה בדמיון שלכם. אתם זוכרים שיש לי קשר אחד שהוא בציר הקשר, זה אותו קשר סיגמה שציירנו, ועוד שני קשרי פאי שנובעים מהחיבור פלוס פלוס של PX ופלוס פלוס של PY, כמו בתחילת השיעור היום שציירתי לכם. אוקיי, אז הנה יש לנו את כל הכימיה יושבת כאן, אבל נובעת מ-LCAOMO, לא נובעת מאיזושהי המצאה אחרת. אז הנה יש לנו את ה-N המשולש הזה. צריך להיזהר פה, כי פה הסדר האנרגטי מתהפך, והסיגמה יורדת למטה, והפיים עולים מעליה. כלומר, הסיגמה היא אורביטל הנמוכה יותר באנרגיה, אז אני לא צריך לצייר את זה כמו שזה מצויר שם, אלא אני צריך לצייר את זה ככה. יש לי את הסיגמה, ואז את שתי הפיים. זה מולקולה אחרת, עם שדה גרעינים אחר, מטען גרעיני אחר ומספר אלקטרונים אחר. אני עושה את הווריאציה, זה מתהפך. אוקיי? אז התמונה האיכותית פה גם משתנה, והסדר משתנה. זה לא משנה לנו לתובנה, זה סדר קשר שלוש ככה או ככה, אבל אנרגטית זה מאוד מאוד חשוב. אז אם אני רוצה לא איכותי אלא אנרגטי, צריך לזכור שצריך לעשות את החשבון המלא ולקבל את הסדר הנכון. במצב הזה, כשמציירים את זה ככה, אז המצב המורר הראשון הוא סופר גבוה. הוא 6.2 אלקטרון וולט מעל מצב היסוד. אוקיי? זה מערכת מאוד רובסטית. קשר משולש. קשר משולש הוא קשר מאוד מאוד חזק. אוקיי, נעבור לחבר הבא בטבלה המחזורית, מולקולת ה-O2. אז אני צריך עוד שני אלקטרונים, וכשאני מוסיף עוד שני אלקטרונים, הם ילכו כאן למעלה. נכון? אני מוסיף עוד שני אלקטרונים, הם יורידו את סדר הקשר. סדר הקשר שלי יהיה עכשיו 2. אתם רגילים לחשוב על חמצן כעל קשר כפול. אז הנה יש לנו כל התמונה לאט לאט שאתם מכירים, לאט לאט הולכת ונבנית מתוך המודל הזה של LCOMO. הפרדיקציה היא שהמולקולה תהיה פארמגנטית, כי יש לי שני אלקטרונים שנמצאים פה למעלה, הם מתיישבים כאן בשתי הרמות האלה, אז יש לי אלקטרון אחד פה עם up ואלקטרון שני פה עם up, או עם שניים עם down, או down up plus up down, בכל מקרה טריפלט. אז אם זה טריפלט, כיוון שבקירור שלנו אלה מנוונות, אז יהיה לנו טריפלט, אם זה טריפלט אני מצפה שהמולקולה שלי תהיה פארמגנטית. ואכן הולכים ומודדים חמצן במצב היסוד שלו, הוא טריפלטי והוא פארמגנטי. ובאמת הפרדיקציה הזאת של LCAONO שהמולקולה תהיה פארמגנטית הייתה אחת ההוכחות החשובות שהתורה הנורא מקורבת הזאת יכולה לתת איזושהי תובנה אמיתית לגבי הכימיה של, והפיזיקה של המערכות האלה. אוקיי? אז אכן כשמודדים חמצן במעבדה הוא פארמגנטי, הוא מגיב לשדה המגנטי. כן. הוא מגיב לשדה המגנטי, אוקיי? יש לו מומנט מגנטי סופי, אני אפעיל עליו שדה מגנטי חיצוני, הוא יגיב לשדה, אוקיי? בגלל שיש לו מומנט מגנטי סופי, כי המומנט המגנטי של מולקולה נובע מהספין, בעיקר הספין האלקטרוני, אוקיי? אז כמובן, הNMRיסטים יגידו שיש חשיבות אדירה גם לספין הגרעיני, וזה נכון. אבל פה יש אינטראקציה של הספין האלקטרוני עם השדה המגנטי, הוא יגיב אליה. כשאני שם מולקולה שהיא לא מגנטית בשדה מגנטי, אם השדה הוא חזק מספיק, אני יכול לעשות לו פולריזציה, כן? אבל כאן זה מומנט קבוע של המולקולה, כי יש לו ספין במצב טריפלטי, והוא יגיב אל השדה. נכון, נכון, אבל חמצן זה אחד הראשונים שנורא קל לבודד חמצן במעבדה, ולכן אחת המולקולות הראשונות שמדדו את התכונות המגנטיות שלה הייתה חמצן, וגילו שהיא פארה מגנטית, והבינו איכותית לפחות למה מ-LCAOMO. את שואלת אותי אם כשמודדים B2 אמור, כן, את שואלת אותי אם מדדו B2 במעבדה וראו אם הוא מגנטי או לא, אני לא יודע להגיד לך. צריך ללכת להסתכל ברשת. אמורים. כן, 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 זה ההסבר התיאורטי. הבסיסי, היום כבר יודעים לעשות חשבונות הרבה יותר מורכבים מזה על מולקולת החמצן. אבל אם אנחנו רוצים להישאר ברמת ה-LCAOMO הפשוט שלנו, הנה יש לנו הסבר שמסביר למה המולקולה הזאת צריכה להיות פרמגנטית, אוקיי? אז הנה יש לנו
עוד דבר. מולקולת F2 שלנו, אני צריך עוד שני אלקטרונים, עוד שני אלקטרונים יורידו לי את סדר הקשר בעוד אחד, אז אני מקבל קשר יחיד, כמו שאתם רגילים לחשוב, או סדר קשר אחד, כמו שאתם רגילים לחשוב, הוא יהיה קשר חלש יותר מאשר O2. ומה יקרה כשאני אוסיף עוד שני אלקטרונים למולקולת ניאון 2? סדר הקשר שלי יורד לאפס, שוב גז אציל עם כל מה שדיברנו מזה. אוקיי? אז כאן אני נותן עוד פעם את אותה הערה בטאבו, זה הכל מקורב, אוקיי? כל התמונה הזאת של LCOMO מקורב, גם כל מה שעשינו עכשיו הוא איכותי ולא כמותי, גם ב-LCOMO צריך חשב כמותית את הקירוב, לא עשינו את זה, אבל אתם רואים שכל התמונה הכימית הבסיסית שאנחנו מכירים נובעת עכשיו מהעקרונות של מכניקת הקוונטים, אוקיי? ולא מאיזשהו ניסוי ותהייה של אם זה עובד. אז אנחנו יכולים לסכם את כל הסיפור הזה בטבלה הזאת. וואלה, זה אפילו נכנס. אז הנה הטבלה שמסכמת את כל מה שאמרנו. הנה H2, והיא בסך הכל מאכלסת שני אלקטרונים פה, עם סדר קשר אחד, קשר יחיד כמו שאנחנו רגילים. הנה הגז האציל שמנסה ליצור קשר הליום 2, אז יש לי שניים פה ושניים פה, וסדר הקשר הוא 0 כמו שאנחנו רגילים, אז אנחנו מצפים רק לקבל קשר ונדרוולסי לא קובלנטי. הנה מולקולת הליתיום 2 שמוסיפה עוד שניים כאן עם סדר קשר 1. בריליום 2 שמוסיפה עוד 2, שוב גז אציל, אני מקבל 4 פחות 4 חלקי 2, 0, אז שוב אני מדבר על קשרי ונדרוולס וגז אציל. B2 שמוסיפה עוד שני אלקטרונים ל... איפה אני? כן, לכאן, ואז אני מקבל מצב טריפלטי, ואני מצפה שזה יהיה גם כן מולקולה עם התנהגות מגנטית מעניינת. אחר כך C2 שנותנת לי סדר קשר של 2 בסך הכל, אבל לא נמצאת בטבע בגלל שיש מערכות יותר רציבות ממנה בטבע. N2, הקשר המשולש שמוסיף פה עוד שני אלקטרונים, קשר חזק מאוד, יציב מאוד, גם הסדר פה מתהפך. וראינו אותו פה. O2 עם... סליחה? למה? זה עניתי לה. לך. לא לך. לה. שוב, ברגע שאני משנה את השדה הגרעיני שלי, הזדים משתנים, כאן כמות הגרעינים לא משתנה, אבל הזדים שלי משתנים ומספר האלקטרונים שהם משתנים, כשאני עושה את הווריאציה, אני מקבל סדר אנרגטי אחר. Okay? זה מה שיוצא לי כשאני עושה את החשבון. אני לא יכול רק להישאר עם התמונה האיכותית, אני חייב לוודא שהרמות אנרגיה שלי נשארות אותו דבר, כאן התמונה האיכותית משתנה. O2 שמאכלסת לי פה עוד שני אלקטרונים ויוצאת מצב פרמגנטי, טריפלטי, F2 שמאכלסת עוד שני אלקטרונים, בסדר קשר אחד, ובסופו של דבר למעלה, ניאון 2, הגז האציל שלי הנוסף, שיוצר סדר קשר 0, אין קישור קובלנטי, רק קישור ונדרוולסי וכדומה. אוקיי? Okay? אז הנה לכם התמונה של LCAOMO הבסיסית ביותר למערכות הומונוקליאריות. אוקיי? Okay? שאלות. אם אין שאלות על זה, אז בואו נעבור לראות מה קורה כשאני מטפל במערכת הטרו-נוקליארית. אז אני חושב שעל זה אני כן בכל זאת אעשה את זה על הלוח, בשביל לא לדפדף בדפים עד הסוף עם הזה. זה היה פשוט סיכום כזה של לכתוב עוד דטרמינטה ועוד דטרמינטה, זה פחות מעניין. אבל את זה, זה כבר נושא בפני עצמו. אוקיי. אז בזמן שנשאר לנו, אני רוצה לראות מה קורה כשאני נשאר במערכת דו-אטומית, אבל עכשיו הגרעינים שלי הם לא אותו גרעינים. כלומר, זה כבר לא הומונוקליארי, זה הטרונוקליארי. אז בואו נראה מה מהטיפול הקודם אני יכול לשמר, ומה מהטיפול הקודם אני כבר לא יכול לשמר. כלומר, מה משתנה. בשביל לטפל במערכות רב-אטומיות, אנחנו נדבר על קירוב היקל, זה בהמשך, ואולי בסוף ניגע קצת בוולנסבור. אז אני רוצה להסתכל על מולקולות הטרו-נוקלאריות כמו ה-CO, שזה C ו-O, אז זה כבר לא הומונוקלארי, ואני רוצה גם לבנות אורביטלים מולקולריים, וגם אותם אני ככימאי רוצה לייצר כקומבינציה לינארית של אורביטלים אטומיים, בדיוק. רק שהפעם האורביטלים האטומיים יהיו בעלי אנרגיה שונה אחת מהשנייה. אז יש לי בדיוק כמו מקודם, פסאי שלי זה CA, PA ועוד CB, PB, רק שעכשיו PA ו-PB זה כבר לא אותם אורביטלים, זה לא 11 ו-11 זהים משני הצדדים. וכשאני אעשה את עקרון הווריאציה הלינארית, בדיוק כמו שקרה לי במקרה ההומונוקלארי, אני אקבל
משוואה סקולרית, ובשביל שהפתרון של המשוואה הסקולרית יהיה לא טריוויאלי, אני צריך מה לעשות? לאפס את הדטרמיננטה. זה בדיוק כמו שעשינו במערכת H2 פלוס. הכל אותו דבר. לשם פשטות, אני אסתכל במערכת הדואטומית שלי בבסיס המינימלי. שוב, פונקציה אורביטלית אחת על כל אטום. אוקיי? אני לא יודע מאיפה זה בא, אבל ככה קוראים למשוואה. כשלוקחים את הפונקציה בצורה הזאת, מציבים אותה בביטוי הווריאציה פסי H פסי, ועושים מינימיזציה לפי A ולפי B, עם הנרמול, מקבלים את המשוואה הסקולרית. ככה קוראים למשוואה. זוכרת מה עשינו? הצבנו את זה בפסי H פסי חלקי פסי פסי. הצבנו את זה בזה, כפלנו את המשוואה הזאת, גזרנו את כולה ואיפסנו את הנגזרות לפי המקדמים. ככה קראו לזה, המשוואה הסקולרית, כן. ובשביל שהמשוואה הסקולרית לא יהיה פתרון טריוויאלי, אני צריך שהדטרמיננטה תתפס. והדטרמיננטה שלי נראתה משהו כזה. אז יש לי HAA מינוס E, HAB מינוס ES, HAB, אני רושם אותו כמו HBA, כי כל האורביטלות האטומיות שלי הן ממשיות, אז כל האינטגרל הוא ממשי, אז BA ו-AB זה אותו דבר, מינוס ES, וכאן במקום עוד פעם HAA שהיה לי במקרה ההומונוקלארי, עכשיו יש לי HBB מינוס E. כי האורביטל על A והאורביטל על B היא שונה, אז האינטגרל של פי A H פי A, כן, זה פי A H פי A, וזה פי B H פי B, מכיוון שפי B ופי A זה לא אותו פי B ולא אותו דבר, אז האינטגרל הזה שונה מהאינטגרל הזה. אז אני צריך רק לזכור שהדבר הזה שונה. ואני צריך לדרוש שזה יהיה שווה ל-0, כדי שהפתרון שלי לא יהיה טריוויאלי. אוקיי? זה מה שהשתנה. אז אני יכול לפתוח עכשיו את הדבר הזה, ואני מקבל HAA מינוס E, HBB מינוס E פחות HAB מינוס ES בריבוע, צריך להיות שווה ל-0, נכון? ועכשיו אני יכול לכנס את כל האיברים עם חזקות שונות של E. אז יש לי את החזקה של E בריבוע. יש לי מכאן פלוס 1, ומכאן יש לי מינוס E בריבוע, S בריבוע, נכון? אז יש לי 1 מינוס S בריבוע, E בריבוע, אוקיי? כולם איתי, מכאן יש לי פלוס E בריבוע, והאיבר הזה נותן לי E בריבוע, S בריבוע, עם סימן מינוס. כשאני פותח את הסוגריים האלה, אוקיי? עכשיו אני צריך את החזקות של E, אז יש לי פחות. אז יש לי מינוס E כפול HAA, מינוס E כפול HBB, והחזקה של E פה זה פעמיים S, HAB בסימן פלוס, כי פה יש לי מינוס ופה יש לי מינוס. אז יש לי מינוס פעמיים S, HAB. המינוס פה והמינוס פה נותנים לי את הפלוס. אוקיי? עכשיו אני צריך רק את הקבועים החופשיים. הקבועים החופשיים זה זה כפול זה, אז יש לי פלוס HAA, HBB. זה ה-E. כאן צריך להיות, והקבוע פה זה פלוס HAB בריבוע, או מינוס, יותר נכון? מינוס HAB. כל זה שווה ל-0. אוקיי? אז עכשיו אני צריך לרשום, זה משוואה ריבועית שנותנת לי שני פתרונות, E1 ו-E2. זה די מגעיל, כמו שאתם רואים. מה שאני הולך לעשות, אני הולך כבר בשלב הזה, במקום לרשום את הפתרונות המלאים שרשומים פה, זה ייקח לי המון זמן, אני הולך כבר בשלב הזה לשם פשטות להניח ש-S שלי שווה בערך ל-0. כלומר, אני הולך בשביל לקבל תובנות על מה עומד לקרות פה, אני הולך רגע להזניח את אינטגרל החפיפה. אוקיי? זה, המסקנות שאני אקבל תחת ההנחה הזאת תהיינה זהות למסקנות שאני אקבל עבור S שונה מ-0, רק יהיה לי יותר קל לקבל אותן. אז יהיה לנו יותר קל לראות אותן ביחד. אז כשאני עושה את זה, המשוואה שלי הופכת להיות E בריבוע, פחות E כפול HAA פלוס HBB, ויש לי ועוד HAA HBB מינוס HAB בריבוע שווה ל-0. ועכשיו יהיה לי יותר קל לרשום את הפתרונות.
אני לא מחפש כאן הצדקה פיזיקלית. אם אני רוצה לעשות פתרון נומרי יותר מדויק, אז אני אכליל אותו בפנים. ההצדקה היחידה שלי לעשות את זה, זה שאני רוצה לקבל תובנות כלליות על ידי איך מתנהגת מערכת שהרמות האורביטליות המקוריות שלהן לא אותן רמות אורביטליות. Okay? כל הסיפור הזה, ההצדקה הפיזיקלית היחידה שלו היא מתמטית. כי בנייה של אורביטל מולקולרי כסכום של אורביטלים אטומיים זה בסך הכל פריסה מתמטית. Okay? אז אני עושה את הפריסה המתמטית שלי קצת פחות טוב. Okay? אני מזניח פה את זה. אבל אני רוצה לראות אם אני יכול לקבל מזה איזושהי תובנה לגבי המערכת, איך הרמות האלה מתנהגות. אני אקבל תובנה איכותית שתהיה איכותית אותו דבר ככה או ככה. אז אני מעדיף לעשות זה עם פחות איברים במשוואה. אוקיי? אז E1-2 שלי ניתנים עכשיו על ידי זה. יש לי מינוס B, שזה H, AA ועוד HBB, פלוס מינוס שורש של B בשנייה. B בשנייה זה HAA ועוד HBB בשנייה. נכון? אני פותר משוואה ניבועית. מינוס 4AC אני צריך פה, נכון? אז יש לי 4 כפול HAA, HBB, מינוס HAB בשנייה. חלקי פעמיים A שזה חלקי 2, נכון? אז אני מקבל פה ככה. HAA ועוד HBB חלקי 2. פלוס או מינוס. ויש לי ככה, שורש של HAA פלוס HBB חלקי 2 בריבוע. וכאן ה-4 מצטמצם. HAA, HBB מינוס HAB בריבוע. אוקיי, הכנסתי את השתיים לתוך השורש. אוקיי? אני הולך לעשות עוד טריק אחד. אני הולך להסתכל רגע על מה שיש לי כאן בתוך השורש. אני הולך להסתכל כאן ולרשום את זה בצורה מפורשת. אז מה יש לי כאן? אני יכול לעשות מכנה משותף חלקי 4. מכאן יש לי HAA בריבוע ועוד HBB בריבוע ועוד פעמיים HAA HBB. זה מזה. ומכאן יש לי מינוס 4HAA HBB, ומכאן יש לי פלוס 4HAB בריבוע, נכון? עשיתי מכנה משותף פה בתוך השורש, זה רק מה שיש פה בתוך השורש. בסדר? אוקיי, בואו נראה שזה מה שיש לי כאן. רגע, כן. אני עושה את זה רק עם מי מהם? רגע. כן. אני עושה את זה רק עם זה, בלי זה. אוקיי? אני עושה את זה רק עם זה ובלי זה. אני מסתכל לא על כל זה, אלא רק על זה. אוקיי? אז אני נפטרתי מהאיבר האחרון. ועכשיו אני רואה שיש לי פעמיים HAA, HBB, פחות 4 פעמים HAA, HBB, אז זה מינוס פעמיים. נכון? כלומר, הדבר הזה שווה ל-HAA בריבוע, מינוס פעמיים HAA, HBB פלוס HBB בריבוע מחולק ב-4. אז זה אני יכול לסגור פה כבר סוגריים ולחסוך לי איבר אחד, כי הדבר הזה זה HAA פחות HBB בריבוע חלקי 4. אוקיי? סבבה? תודה. אז עכשיו אני יכול לרשום את כל הסיפור, או אם אני רוצה אני יכול לעשות חלקי 2 ובריבוע על... ועכשיו אני יכול להציב את זה בתוך השורש כאן. כלומר, אני מקבל פה עכשיו HAA פלוס HBB חלקי 2 כאן, פלוס או מינוס שורש של, אז יש לי משלושת האיברים האלה את מה שרשמתי כאן, HAA פחות HBB חלקי 2 בריבוע, ויש לי עוד את פחות, פלוס, כי זה מינוס ומינוס, פלוס HAB בריבוע. זה פלוס. זהו. אוקיי, אז זה הביטוי שלי, ואני הולך עכשיו לראות איך אני יכול להבין מהביטוי הזה, מה קורה כשהאנרגיות האורביטליות שלי שונות האחת מהשנייה. אז אני הולך להזכיר לכם שמתקיימים הקשרים הבאים. HAA שלי, כשאני מזניח את S,
זה EA ועוד JA. ו-HBB שלי, כשאני מזניח את S, זה EB ועוד JB. תסתכלו בביטויים שרשמנו בשיעור הקודם, זה היה 1 פלוס S ו-1 פלוס S, אז כשאני מזניח את S זה נשאר משהו כזה. ואני טוען ש-J הרבה יותר קטן מאשר האנרגיה האורביטלית עצמה, אז אני יכול להגיד שזה בערך שווה EA, וזה בערך שווה EB. שוב, כל מה שאני עושה כאן הוא לחלוטין, לחלוטין איכותי. את J ביחס ל-E. J זה אותו אינטגרל שהיה לנו מהטיפול כמו ב-H2 פלוס, אוקיי? של היה לנו שם את האורביטלים והאינטראקציה והאורביטלים. אוקיי? אורביטל אחד אלקטרון, זה היה אורביטל, אינטראקציה ואורביטל. אוקיי. ועכשיו אני יכול להגדיר עוד משהו אחד קטן. אני מגדיר את ההגדרות הבאות. אני מגדיר ממוצע. שאני מגדיר אותו כ-HAA ועוד HBB חלקי 2, שכרגע אמרתי שהוא בערך האנרגיה של האורביטל A ועוד האנרגיה של האורביטל B מחולק ב-2. כלומר, זה הממוצע בין האנרגיות של שני האורביטלים האטומיים שאני משתמש בהם. שוב, זה הכל רק לשם תובנות כאילו כלליות כאלה לגבי המערכת. ואני יכול להגדיר את הגורם שאני קורא לו דלטה, שהוא H BB פחות HAA מחולק ב-2, שזה משהו כמו EB מינוס EA חלקי 2. הולך כמו ההפרש של שתי הרמות שלי. ואז אני מסתכל ואני יכול לראות, אני חוזר לביטוי הזה שרשמנו כאן, ואני רואה כאן את הדבר הבא. מה זה? איך הגדרתי אותו עכשיו? זה ה-E ממוצע הזה שלי בין שניהם. ומה יש לי כאן בפנים? יש לי כאן את דלטה בריבוע ועוד הדבר הזה, נכון? למה? זה בריבוע. אז מינוס דלטה בריבוע ודלטה בריבוע זה אותו דבר. אוקיי? זה לא משנה, כי זה לא. ולכן הגראונד סטייט שלי יהיה בערך האי הממוצע פחות שורש של דלטה בריבוע פלוס HAB בריבוע. זה הפוך, אבל זה בריבוע. אוקיי? אז הסימן לא משנה. אוקיי, והאי, יכולתי גם להגדיר את זה הפוך, זאת אומרת, זו שאלה מי יותר גבוה ומי יותר נמוך, אבל הסימן לא משנה פה. והאי של ה-excited state שלי שווה בערך בתמונה הזאת E גג פלוס השורש של דלטה בריבוע פלוס HAB בריבוע. סבבה. אם לא היה לי את HAB פה, אוקיי, אם לא היה לי את HAB, אני אקבל את הדבר הבא. אם HAB שווה ל-0. אז אם HAB שווה ל-0, אני מקבל שה-E של הגראונד סטייט שלי שווה בערך E ממוצע פחות דלטה בריבוע, וה-E של ה-excited state שלי שווה בערך E ממוצע, סליחה? פלוס דלטה, וכאן זה יהיה E ממוצע פלוס דלטה, נכון? E ממוצע פחות דלטה שווה ל-HAA, נכון? E ממוצע פחות דלטה, אוקיי? אז אני מקבל זה, זה פחות פחות זה, זה HAA, וזה וזה מצטמצמים, נכון? לכן זה נותן לי את HAA, בעוד שזה עם הפלוס ייתן לי את HBB. כלומר, אני מקבל שהגראונד סטייט שלי נשאר בערך באנרגיה של האורביטל A, והאקסייטד סטייט שלי נשאר בערך באנרגיה של האורביטל B. כלומר, יצרתי קשר בין שניהם, אבל האורביטלים נראים בדיוק כמו האורביטלים האטומיים, אז בעצם לא יצרתי קשר. אין כאן שום תרומה לעיצוב, אוקיי? כשאני מעלים מכאן את HAB. אז מי שנותן לי פה את העיצוב בתמונה הנורא פשטנית הזאת, זה אותו HAB, אותו איבר שקושר בין האורביטל של A והאורביטל על B דרך הפוטנציאל שלי. אז אם אני רוצה לצייר את זה בצורה איכותית, אז אם זה היה EB, ואם זה היה EA במקור שלי, אז כשאני אצור שני אורביטלים, אחד תהיה כאן, שהוא מאוד מאוד קרוב, לאנרגיה של B, והשני יהיה כאן, שהוא מאוד מאוד קרוב לאנרגיה של הראשון. אוקיי? את איתנו? מצוין. אוקיי? אז לא קיבלתי כאן תרומה מהייצוב. אגב, זה נכון לא רק ש-HAB שווה ל-0, זה נכון למקרים שבהם HAB בריבוע חלקי דלטה בריבוע, או HAB חלקי דלטה בריבוע, קטן קטן מ-1, כי אז תמיד אני יכול להזניח את זה ביחס לזה ולהגיד שמה שכאן קורה זה הקירוב הנכון.
אז בכל המקרים האלה מידת הייצוב היא קטנה. אז אם יש לי שתי רמות אנרגיה שהפרש הרמות הוא מאוד מאוד גדול, אז ה-HAB יהיה הרבה יותר קטן מהדלטה, כי הדלטה זה פרופורציוני להפרש הרמות, אוקיי? ואז אני לא אקבל כל כך תרומה של הייצוב. זו בדיוק הסיבה שכשהסתכלנו במערכות ההומונוקלאריות לא הרבבנו 1S עם 3S או עם 2P, כי הן רחוקות מאוד באנרגיה, אז התרומה שלהן לייצוב היא קטנה. נכון, ושם הסתכלתי על 1S מול 3S של שני הנאמנים. נכון, ואז אני אצטרך לחבר אותם. נכון מאוד. אני צריך להסתכל שהתרומה, אתם זוכרים את כללי האצבע שהגדרתי לכם, שלושת כללי האצבע לאיך מחברים אורביטלים, אחד מהם היה קרבה אנרגטית, אז הנה זה מגיע בפיתוח הזה. אוקיי. אם לעומת זאת, אני נמצא במצב השני, שבו HAB חלקי דלטה בריבוע שווה בערך אחד, אז אני אקבל ייצוב משמעותי, ואז אני צריך באמת לערבב אותם, אז יש לי כאן EB, ויש לי כאן EA, והם לא באותה אנרגיה, ואחד ייתן לי אורביטל אנטי-קושר, והקומבינציה השנייה תיתן לי אורביטל הקושרת. זה יהיה עכשיו הגראונד סטייט של המערכת הזאת, שוב בבסיס המינימלי שלי, וזה יהיה ה-excited state. עכשיו יהיה לי פה באמצע איזשהו קו משווה ביניהם. מה יהיה ההפרש הזה? זה יהיה בדיוק דלטה. למה זה יהיה דלטה? לא כי כתוב בדפים, אלא כי זה פשוט ההפרש ביניהם חלקי 2. ההפרש ביניהם חלקי 2. אם שמתי את הקו המקופקע שלי בדיוק באמצע ביניהם, אז זה דלטה. לעומת זאת, ההפרש בין ה-excited state ל-ground state, אתם רואים, זה פעמיים השורש. זה ועוד זה. לכן הדבר הזה הולך כמו פעמיים שורש דלטה בריבוע פלוס H, A, B בריבוע. הנה, הצבתי מאוד את המערכת שלי, הורדתי חזק מאוד את האורביטל שלי, קיבלתי אורביטלים אטומיים שהם שונים מהאורביטלים המולקולריים. אוקיי, תכף נדבר על קשר יוני ונראה איך זה בכל זאת יכול, אולי ביום ראשון זה יקרה, איזה יום היום אנחנו? כן, ביום ראשון כי אין ביום שלישי, אז נדבר בהקשר הזה בקשר היוני. יום שישי אנחנו נדבר, נכון? אז ביום שישי נדבר על הקשר היוני, אחרי שנהיה רבועים בחלב. לא, אמרתי שאם הוא קטן, קטן, אז אני... לא יודע. אני יודע להגיד לך שזה לא. אז זה עוד יותר. את רואה שההפרש פה עוד יותר יגדל. אוקיי. כן, ודאי. זה דוגמה לא שהם, לא זה, אלא זה דווקא. בקשר יוני זה משהו כזה יוצא. כן, אני לא אגיע לזה היום, אבל אני כן אגיע לדוגמה דווקא הזאת היום. HAB זה האינטגרל בין האורביטל אחד, המילטוניאן המלא, והאורביטל השני. אז אני אראה את זה, אני אראה את זה בדוגמאות, אוקיי? חלק היום וחלק בשישי. נכון. תלוי באיזה אטומים, כמובן, צריך להסתכל על זה כמותית, אבל איכותית מה שאת אומרת הוא נכון. כן. כן. לא פרסמנו? רשמנו איפה זה, כן, ויש במיילים. אני יודע, גם אני לא זוכר בגלל זה. אוקיי. נחמד. אוקיי. אז אם אני מסתכל... סוריאליסטי. אז אם אני מסתכל על מולקולת ה-CO שלי, אוקיי? אז לאטום הפחמן שלי יש את הקונפיגורציה 1S22S22P2, ולאטום החמצן שלי יש קונפיגורציה 1S22S22P4. זו הקונפיגורציות האלקטרוניות שלהם, אם אני מסתכל בתמונה האורביטלית.
אורביטלי 1s של שני האטומים האלה הם נמוכים מאוד באנרגיה, הם מאוד מאוד קרובים לגרעין. התרומה שלהם ליצירת הקשר הקובלנטי תהיה... זה מגיע לו עם קונפיגורציה כזאת, וזה מגיע עם קונפיגורציה כזאת, סך הכל 4 אלקטרונים. משני החבר'ה האלה אני מערבב אותם ולא מערבב אותם עם הגבוהים יותר באנרגיה, מכל השיקולים שאמרנו פה. אני אקבל איזושהי אורביטלה כאן, אני אקבל איזושהי אורביטלה כאן, ואני אעשה בהם את האלקטרונים, ואני קורא, מקבל פה מעין קליפה סגורה. אני קורא לזה 2 סיגמה ו-2 סיגמה סטאר. מה המשמעות של כן, של הסימונים האלה? זה אורביטל מסוג סיגמה, עדיין יש לו סימטריה גלילית סביב המרכז. האם יש משמעות לגרדה ואונגרדה פה? גרדה ואונגרדה? אין משמעות, זה כבר לא הומונוקליארי. אין כבר סימטריה במלא של האורביטל סביב הגרעינים, אז מן הסתם לא יהיה פה סימטריה של גרדה ואונגרדה לשיקוף סביב המרכז. אז לא שמים פה את הגרדה והאונגרדה, וממספרים אותם לפי הסדר שאנחנו נתקלים בהם מלמטה. אז מה-1S אם היה לי 1 סיגמה ו-1 סיגמה כוכב, הכוכב זה אומר לא כושר, והאנטי כושר סליחה, והלא כוכב זה הכושר. עכשיו יש לי 2 סיגמה ו-2 סיגמה כוכב, כי זה השניים שנתקלתי בהם מהסוג שלהם. ופה כשאני מערבב אותם אני מקבל ככה. סליחה? אני מסתכל על האורביטלים ועל הסימטריה, מי שאל? יש לי 2S ועוד 2S שמתחברים אחד לשני, זה סימטריה גלילית. אוקיי? ועכשיו כאן יש לי את אלה, בדיוק כמו שהיה לי במערכת ההומונוקלארית. ויש לי את אלה ואני צריך לאכלס את כל האלקטרונים שלי. אני מאכלס אותם ככה, אחרי שקראתי להם. סליחה? זה אני לא מנחש, זה מחשבים. ואז יש לי פה את האחד פיים שלי, זה אורביטל ראשון שאני נתקל בו מסוג פי, ואז אני קורא לו אחד. כאן יש לי את 3 סיגמה, זה אורביטל מסוג סיגמה, כי זה שני הפיים, אחד ראש בראש. כאן זה האחד פי כוכב, זה האורביטל הראשון מסוג פי כוכב והשני, אבל הם זהים שאני נתקל בהם, וזה 3 סיגמה כוכב. זה הסיגמה השלישי שאני נתקל בו, כי זה היה השני מסוג כוכב, וזה היה השני מסוג לא כוכב. והנה אתם רואים איך אני עכשיו סידרתי אותם. אז אני רואה שסדר הקשר שלי פה הוא 3, וזה אכן אחד הקשרים הכי, אני חושב שהוא הקשר הכי מחזק ביותר שידוע. אחוז הקשר שלו הוא 258 קייקל פר מול. אוקיי? והקונפיגורציה האלקטרונית שלו, אם אני רוצה לרשום אותה, תהיה 1 סיגמה 2, 1 סיגמה כוכב 2, אני מיד מסיים, 2 סיגמה 2, 2 סיגמה כוכב 2, 1 פאי 4, זה זה, 3 סיגמה 2. זה מולקולת סיר. סליחה? את קוראת לו כפול. אני טוען שהוא אפילו סדר הקשר שלו כאן הוא משולש, אוקיי? המסמנים אותו בדרך כלל CO, יש גם CO מינוס, אתם מכירים את כל ה... אם צריך להוסיף עוד אלקטרון וכדומה. אבל זה קשר CO, המולקולה CO. הנה הקשר המשולש שם. אוקיי, מסדר קשר 3, קשר סופר חזק, אוקיי? אני לא מערבב את 2S עם 2P, ציירתי את זה קצת דיספרופורציונלית, אבל בגלל גם סימטריה וגם אנרגטיקה, זורקת אותם למעלה. אז אני מערבב רק את הקרובים, אחרת אני נמצא במצב הזה. אוקיי, אז ביום שישי נסיים את הקשר היוני ונתחיל לטפל בקירוב היקל. אם יישאר לנו זמן בסוף, נעשה גם קצת ולנס בונד.